יא רז, שבת שלים. מה נשמע חיקה? מה איתך? קיבלתי התראה על הסרטון שלך שאתה רוצה להתגלח, לא, עוד לא ראיתי את זה. רק עכשיו חזרתי הביתה, הלכתי, קניתי פיתות ולחמניות וכל זה. לא יצא לי לראות את זה, תכף אני אסתגל על זה. מה איתך אחי, הכל טוב? שלום פבלו. בוקר טוב אופרי, בוקר טוב איתן, שרקי, רייג', תום. הנה בנימין. בוקר טוב לכולם. אני רוצה זקן. תקשיב, אני בחיים לא שמתי סכין גילוח על הזקן שלי ויש לי זקן אחי. אתה רוצה זקן, כל אחד רוצה זקן, כן? אבל זה גם גנטיקה, זה לא... אתה יכול להתגלח מהיום עד מחר, אם לא יגדל לך, לא יגדל. איך החיים מייק? שבח לאל אחי, הכל טוב. בוקר טוב תקעתי נוד, בוקר טוב. גיימר קינג, מה קורה אחי, הכל טוב? אני לא רוצה זקן. מן הסתם את לא רוצה זקן. מה איתך ליאם? בוקר טוב אח. מתי נשחק ביחד אייל? מה העניין וולץ? בוקר טוב אחי, תגיד מאבד i5 9400 זה טוב? למשחקים סביר, לא מעבר. מה איתך ניב? מה עכשיו קמת? לא, קמתי ב-11 ככה, היה לי כאבי בטן, כאבי ראש, לא יודע מה יש לי ביומיים האחרונים. יש פה מישהו. אין לי הרבה נשקים נלחם איתו. מה איתך ריין? וגם פה מישהו, what the heck? אין לי מה לעשות, אין לי בניות גם. סוכה. Get out, bitch. אתה לא עייף? לא, אני סבבה. קצת כאבי ראש. What? צריך שטגן.
מי היום משחק בטורניר? היה לו טקטיקל, כן, לא בא לי טקטיקל אחי, חרא. אני יודע שהיה לו טקטיקל אחי. יש לי פה גם... אתה יודע מה, אני אקח. נזרוק את זה, אני אקח. יש שם מכונה לג'נדרי? כן. אמור להיות פה עוד בן אדם. או שהוא הלך לזון, או שהוא עדיין פה. שטגן. אני אקח את השטגן נראה לי. כן. מה איתך פלג גיימס? מייק יא גבר, אתה יודע ששבוע הבא אבי שטגן חוזר, אז עדיף לך להתאמן עליו לפני כולם. אבי שטגן. איך אני אתאמן עליו אחי? כל עוד הוא לא חוזר. כאילו עוד... Not today, bitch. נו, בטח, אתה אפס. heavy shotgun. כאילו אפשר להתאמן עליו בקריאטיב, אתה מתכוון, נכון? מה איתך? פבלו, מייק, אתמול נרדמתי באמצע הלייב. הלאה, אתמול הייתי בלייב עד 3-4 לפנות בוקר. היה לייב טיל אתמול. חזק ביותר, עשינו שרתים, עשינו דו, עשינו סולו, ארנה. היה כיף. דיברתי עם הצופים. מייק, תעביר בבקשה, נו, לאן להעביר? הקפיצה הזאת שקפץ. וואלה, אין לי מושג פלג. אני שונא את האבי סנייפי כי זה לוקח מלא זמן עד שזה... לא! אני לא מבין למה אנשים פורצים אותי, ואם הם לא רוצים ללחם, הם מבזבזים את הלאנצ'פיט שלהם ואת הזמן שלהם, את הבניות, ופשוט ממשיכים לזון. מה מצב, תמי? תודה נינג'ה, ברוך הבא לערוץ אחי. מייק, רגע. אני בטוח שיש פה מלא אנשים, אני חייב לחצוב. אני אקרא את הצ'אט רגע. מה הולך בן? זומבית טייסת. לא הספקתי לקרוא מה שרשמת אחי בקשר לזומבית.
היום ב7. הטורניר היום ב7, נכון? הוולד קאפ. לא ב5, כי כל פעם אני נדפק ביום שבת, אני יוצא עם אשתי, ואז אני חוזר מאוחר, ואין לי זמן, כאילו לא, אין מספיק זמן לשחק בטורניר, אז אני אשחק כאילו בשעה האחרונה, בדיוק אני עושה 3-4 משחקים וזהו. אבל היום אני בבית, אני רוצה לשחק מההתחלה. רוצה איתי דו ארנה? אני לא מכיר אותך אחי, אני אף פעם לא שיחקנו ביחד, אז אני לא יכול לקחת אותך לדו ארנה איתי. יכול להיות שאתה שחקן טוב אחי, אני לא מזלזל, אבל אתה יודע, לשחק אחי בדו ארנה אתה צריך לדעת עם מי לשחק, אתם צריכים להיות שחקנים ששיחקתם פעם ביחד, התאמנתם ביחד, מבינים אחד את השני. נו, מן הסתם. לא. קיבלתי קרוסבואו. קיבלתי בואו. משום מקום. בבקשה. יאללה, בסדר, המשחק הראשון היום, כל טוב. מייק, אפשר לבוא לדו? מה איתך סגב? הוא לא הרג אותי פלג, אתה רוצה לראות שהוא הרג אותי עם קרוסבואו? אתה מתווכח איתי? בוא תראה. טופ 26 כן, בוא תראה שמטתי מקרוסבואו. יש לך קוד של שדרן, תודה רבה אחי. פלג גיימס מתווכח איתי שהוא הרג אותי ואני אומר לו שהרגו אותי מקרוסבואו. בוא תראה. נו, איפה אני? הנה. בוא תראה כפרה לך. מה החיים שלי? גם אני לא מרגיש טוב. רואה? מישהו יורה עליו עם קרוסבואו, בום, קיבלתי קרוסבואו, הסתכל. ובום, קרוסבואו. ראית את זה אחי? מה איתך פריזי? מייק, למה הפייסקיים מתוח אחי? מתוח? שום דבר לא מתוח אחי, מה מתוח? המסך שלך מתוח נראה לי. זה מה שאמרתי לו, אתה לא אמרת את זה פלג. אוקיי, אני אחזור ואני אראה. אתה יודע שאתה הורס לי את הלייב עכשיו? לא משנה. יאללה, עוד משחק. מה קורה מייק, יא גבר, נהנה לראות אותך כל לייב. שלום לך עידן, בוקר טוב אחי, שבת שלום. בן כמה אני? בן 29. יש לך שרתים? יש לי שרתים. אני ארמני, לכל מי ששואל. ליאל, מייק רוצה ארנה? לא אחי, אני כרגע בסולו, תעשה סולו, כולם מבקשים ממך דו. בגלל זה אני לא רוצה לשחק דו בינתיים, אני אמשיך עם סולו. אם לא הולך לי טוב אז אני אעבור לדו. מה איתך לב? בוקר טוב אחי. מייק, המקלדת מציקה רצח. המקלדת שלי? מה איתך חן? מה הולך מילקי שייק? בוקר טוב אחי. מה הולך תמיר? בצ'כי זה טעים? טעמת את זה פעם אחי? מייק, יש שרתים היום? אולי, לא יודע. מה איתך תמיר? כל לייב יש לכם על מה להתלונן. אין לי מושג מה אתם רוצים. עכשיו אתם שומעים אותי יותר חזק או חלש? ככה חזק, נכון? אני ארחיק טיפה את המיקרופון, אולי זה לא יציק לכם.
חזק מדי, כן, נימחתי את זה. אני ארחיק עוד טיפה את המיקרופון, לא יודע אם תשמעו אותי טוב, אבל אני ארחיק את זה מהמקלדת, אני לא יודע מה הבעיה. פשוט המיקרופון הזה חזק מדי. או שאני אמיך טיפה רגע, בסאונדס. בואו ניכנס לזה רגע. של המיקרופון properties, levels, נוריד את זה ל-60. בואו נראה. עכשיו אתם שומעים את המקלדת? אני לוחץ. אתם שומעים את המקלדת? מה עם ג'וקר? שיחת האוזניים, כי חשבתי שאני על גיין גבוה, כאילו במיקרופון הזה. שומעים טיפה, סבבה, טיפה זה בסדר. אם אתם שומעים את המקלט שלי חזק, אז תורידו טיפה קצת הווליום אצלכם. אין לי יותר מדי לשחק בזה. מייק, מה אתה חושב על G403? מה זה, מקלדת? אשמח אם תענה לי באינסטגרם על השאלה, תחפש עופרי 702. אין בעיה אחי, אני עונה לכולם באינסטגרם. לא צריך לחפש אותה, תאמין לי. מופיע שם בין הראשונים. יש פה בן אדם? בן אדם. לא! אומייגאד. כל הלוט שלו נפל? סבבי. נו אחי, איך הוא עלה למעלה? איך הוא הגיע לשם? הוא היה 50 HP נודר. מייק, אתה לא דיוויז'ן 7? אני דיוויז'ן 7 אחי, הנה, נסתכל. איך לא? הנה, רשום לך דיוויז'ן 7 אחי. קצת שמאל. הייתי 300 נקודות וירדתי, אז זה לא קשור. אם אתה עובר את ה-300 נקודות, אתה כבר בדיוויז'ן 7 אחי. מייק, מה ענית על מה ש... מה? עם מי אני בערב? אין לי מושג אחי. עם עצמי. בקיצור, שבת שלום אח, שבת שלום בנוז. שנית עכשיו שהם גם חנן, שהם שומעים אותך חלש. רגע. עכשיו שומעים טוב? שלום סונארי. מייק, אוהב אותך ממש, אתה עושה לי כל כך, אתה לא מבין כמה אני מנסה שלא לפספס אף לייב שלך. תודה רבה אחי, מקווה שאתה נהנה. יש לך תוכנת הקלטה ללייבים למחשב חלש מאוד. תוכנת הקלטה, רוצה מה, כאילו לצלם סרטונים? יש
לך סייב? יש לי סייב. נאור, יא גבר, בוקר טוב. מה נשמע אחי? מייק דח לגבר, תודה. תודה אלכס. סטריקס, מה נשמע אחי? אתה שאלת בקשר לזה. אני בדרך כלל מצלם בדרך האינווידיה אחי, התוכנה של הכרטיס מסך, אז אני לא יודע. אף פעם לא השתמשתי בתוכנות אחרות כדי לצלם, או שאני מצלם דרך OBS או דרך ה-NVIDIA Experience. מה הולך אביאל? צפיתי בלייב ששכחתי שאני גם בסולו ארינה. איזה גבר. מייק, לפני יומיים הרגתי אותך. כל לייב אתה בא ואתה אומר לפני יומיים הרגתי אותך, אתה כבר שבוע אומר לי את זה. אני כבר לא זוכר באיזה יום הרגת אותי. אוקיי, רועי. מה העניינים לינור? אוקיי, טוב. יש לך תוכנת הקלטה ללייב למחשב חלש מאוד? חלש? אין לי אחי, אני אמרתי לך רגע שאני משתמש ב-OBS וב-NVIDIA Experience אחי, לפי דעתי זה הכי טוב. לכן זאת טבע. מייק, מה קורה? האיכות טיל, אוהב אותך. על הנגרים. מה הולך אחי, כל טוב? ושאתה נהנה אחי. אני יודע שאתה נהנה כי אתה כל לייב פה. אהב מיניז. הגדרות למחשב חלש מאוד OBS. אז תצלם דרך NVIDIA אחי, מה? אתה יכול לצחק שם בהגדרות. משמדוגאוס. שאני אמצא פה מיניז. מה? למה? הוא מחכה בבית שלי. הבנתי. מחכה שאני אצא. אז אני אצא צד שני. איך אני יוצא מפה רגע? הלכתי לאיבוד. מה, איפה אני? תחק? זה פה, לא? לא. איך יורדים? גם לא פה. פה לא. אני עדיין מיני בזה בעיה.
אהבת את זה? זה בעיה עכשיו. אין לי שילדים. מה הולך? קרמבו? איפה בללות שלו? זה מה שהיה לו, דאבל פיסטול? לא משנה, אלך לזון. נראה לי נחתתי בבית, אבל לא נכון. אין לי כלום. לא, איזה לייזר הוא קיבל, אתה אפס! זה מה שאתה! איך אתה מרגיש? וואלה, בסדר אחי, הכל טוב. נו, איזה באסה, יאללה, אין לי שילדים, אין לי הילים, אני 75 HP. אבל ראיתי מה זה לייזר הוא קיבל, טק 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 טק. מייק, אתמול השלמתי לראות את הלייב שלך, והקטע בסוף שסיפרת על עצמך, זה באמת מדהים, ותודה שאתה משתף אותנו והצופים, תודה רבה מיסטר קולה, כן, אני זוכר שהלכת לישון קצת לא מוקדם, לפני הסיום של הלייב. 300 צופים, 324 צופים, 180 לייקים, זה מאכזב, לא? יאללה, משחק הבא פבלו, תבוא. אם היה לי שילד עם אלוהים הייתי עושה לו, הייתי לוקח לו את ה-RPG, היה לו גם מדקיט, מיניז. אני שחקן צהוב בסיזן 4, יש מצב שנעלה ביחד ונעשה את הטורניר ביחד, יש לי דיסקוד אתמול, אמרת שכל יום... כן, אמרתי את זה אחי, אבל כרגע אני משחק עם פבלו היום. לגבי הטורניר בערב, אין לי מושג אחי, אני באמת, אני לא רוצה לשחק עם סתם אנשים שאני לא מכיר אותם, אני לא יודע איך הם משחקים. אי אפשר ככה אחי. אתה מסכים איתי, לא? ראית, דפקתי לך סטייפ... חבר'ה, פבלו, בבקשה, כפרה עליך, תשנה את השם שלי כבר, אתה לקחת לי את השם, ואתה נכנס לשרתים של קרוביס, אנשים הורגים אותך ובאים אליי, והם חושבים שזה אני ששיחקתי במשתמש. אני מחזיר את השם שלי לאולי מייק. חבר'ה, זה המשתמש שלי, השם שלי זה לא אולי מייק במשחק, זה אופס, מיסקליק, זה לא אני שמשחק באולי מייק. צהריים טובים משה. יש לי מקלדת כמו שלך, כן, אחלה מקלדת. מה העניינים לידור? זה לא משה. אין בעיה לידור. לקחתי לך את הקיל אחי, אני מצטער. מה, הוא הרג אותו? למה יש לי אחד שם?
שאני אעשה לוט. יש לו סנייפר? Oh my god! אין לי מספיק כדורים. היי, צלפו בו. ייי. עומד במקום, אני לא... עומד במקום, יאללה אם היה לי סנייפ. איך בא לי לפרוץ אותו? רגע אחי. איזה חניקות. אתה לא רוצה למות, אחי? נשאר לך עוד 50 HP.
מה, כולם היום יכולים להשתתף בטורניר? לא, אחי. רק אלה שיש להם 300 נקודות, אחי. לא עשיתי גלוט. אין פה ריפטים גם. מייק עונה ל-300 ועכשיו אם לא יהיה לך עם מי, אני אשמח לשחק איתך אחי, אני חייב. טוב אחי. אבל תפסיקו בבקשה לבקש ממני לשחק איתי היום, כפר עליכם. לא רוצה לחזור על זה 1000 פעם בלייב, שאני לא מכיר אתכם, אני לא יכול עכשיו סתם להיכנס לשחק עם מישהו. ניסיתי את זה פעם אחת ואני הצטערתי על זה. אחד יצא לי באמצע המשחק, פרש, הלך. אחד אין לו מיקרופון בכלל. אחד נכנס, רצה לשחק איתי, אין לו בכלל 300 נקודות, הוא לא דיוויז'ן 7. אני לא מבין למה המשחק לא מתחיל. מייק, what the fuck, איך ירדת ככה? יאללה אחי, מה לעשות? בבקשה מיניז, מתחנן. טוב, יש לי סנייפר, מקודם היה לי סנייפר, הייתי כבר שלו. טוב, נראה לי אני צריך להתקדם לזון הבא. יש פה לוט. לא מבלבלות. רמגן כחול. נתתי לי לנס. שחקתי מיליון. יש לך 65 פינג ו-0 פאקט לוס. רספקט אחי. ואני משדר גם על 8000 ביט רייט אחי. ואני על אינטרנט אחד. בשביל 5 HP. תודה על כל הסאבים חברים, אין יוניקסטאר, זהו, נגמר. בייבי, ידעתי שיש פה מיני.
מייק, אהבתי את הבחור, חתיך עם עיניים כחולות וקול סקסי. אז עמית, יא גבר. מבטא סקסי, לא קול. תודה לסאב, איפח, גד קיי, תודה לסאב, ברוכים הבאים. אני הייתי צריך להרים את 10 בנדג'י. מייק, מה קורה? שבח ליל אחי, מה העניינים? לייק וסאב. תתנו בבקשה בן לאורטל. I see you, sneaky sneaky bastard. נו, איך פספסתי אותו, יאללה. באמת, אחי! לא מת? שתי טראפים ולא מת? יאללה, איפה פבלו? נו, שמישהו בן אדם פורץ אותך, אחי, עם פאקינג טומי גן. מה אתה רוצה? מה זה משנה? שחקן מה? שלט, אקסבוקס, טלפון. הלו, מה איתך, פבלו? סבבה, מתי תחליט את השם? זה מציק זה. כולם באים אליי, הרגנו אותך, הרגנו אותך, הרגנו אותך. אנשים משפילים אותך. הרגו אותי? אהה. נשבע לי כבר אני השפלתי את כל עכשיו המרשמים של רוביס. מה? נשבע לך? הפעמים היחידים שהרגו אותי זה כי לא הקשיבו לחוקים ונתנו לי אדשוט לפני הזמן. צהריים טובים, מתן. שלום אחי. רגע, ארנה, שים ארנה. חשבתי שהוא ימות, יאללה, נו, זה מבאס זה. לא הספקתי אני לשים הגעתי מיניז, כמה אפילו פעמים חנק אותי עם לטופים הטומיקה. האחרונים עם 10 קילים. לא אמרתי משהו רע אחי, אבל רק אומר שהוא היה בשלט. איך אתה יודע שהוא היה בשלט, ספלד? אני לא... איך אתה יודע שהוא בשלט?
אני שחקן מחשב, אז השחקנים שנגדים, השחקני מחשב, לא שחקני אקסבוקס. זה סולו גם, זה לא דו. מתי לשנות את השם? שלא יקחו לך את זה עוד פעם. אחרי הלייב, נעשה את זה. אוקיי. כן, כן, סידרתי את זה מיסטר קולה. השתקתי את המשחק. אנחנו מדברים גם בדיסקורד וגם בוויס צ'אט במשחק היה פתוח. מייק, אתה יודע מי זה שי טבעי? בארנה הכל מעורבב, דו של קונסולה יכולים לצאת מול מחשב והפך. כן? לא ידעתי. מה זה משנה חבר'ה? יש מלא שחקנים טובים, הם משחקים בשלט. מה זה משנה? מישהו יודע לשחק. כמו שאני משחק במקלדת, אז הוא משחק עם שלט. רוצה פרדייס? יאללה. חם היום, תשתו הרבה מים חבר'ה, תדליקו מזגן. עוד שאני מוריד חולצה, מה זה? Are you from Arab? What do you mean from Arab? Are you Arab? Are you from Arab? רגע, מייק, אתה יודע מי זה שי טבעי? נו? הוא רוצה שתעביר אותו, לא יודע, לדבר איתך. הוא בווייטינג. לא מכיר. מה? מה הוא רוצה? לא יודע, משהו... אין לי מושג. הוא אמר שאתה יודע. מה אני יודע? מה כן שם? הלו, מה הולך יא אח? בסדר. וואלה, טוב, רק רציתי להגיד משהו. כן. לא משנה, עזוב, זה לא מתאים ללב, אז אני אגיד משהו אחר. דבר חופשי. עזוב, מה? סבבה. לא חופשי, אחי, באמת, זה... אנשים פה ייתנו... כאילו, זה לא איזה משהו על כדי כך מגופף, שמע. לא, אני לא קיצור, מבין. שימו לייק, שימו סאב, פעמון. איזה צ'יטר! איזה... יש פשוט צ'יטר. ומייק, בחייאת תחליט, תענה לי בפרטי, למה אני... אמרת שאתה מחפש מעצב ואני... מנסה לפנות אליך בו שנה. טוב אחי. יאללה, קיצור. אני הייתי אני, אתם הייתם צופים, ויש לי ענק, יאללה ביי. ביי. יש לך שילד? לא אחי. אני מרגיש מחומם, ככה שנעשה ווינים פה מלא. לא אנשים גדולים. אני נזכר בשטגן. ככה יש פה ביג שילד אחי. רגע. איפה הביג? למעלה אחי, כבר למעלה. יש לי גם ליפט טו גו אז. רוצים נראה לי? בבית ליד נראה לי. כן. אומייגאד, עם מיניגן, עכשיו הוא יעשה. לא אחי, חבל שבנית. אחד נוק. הוא עליי השני. איפה השני? אני שם מיניז. למעלה. אוקיי. לא, מייק. אוקיי, יופי. יש לך עוד מיניס? לא. עוד אנשים? זה החיים שלי? פגעתי ב-75. יופי. כן. גבינה צהובה, רוטב של פיצה. זהו. יש פה דרמגן אחי, אם בא לך. לא באתי. נראה לי אין פה יותר. לא, יש אחי, נראה לי. אבל כיוון כזה סאוס. אתה רוצה טקטיקל ירוק? יש פה. מה, אנשים כאילו? one shot, תן לי אותה. ממש לא.
יש פה לג'נדרי. לא, לא, רגע. תפקיד הסנייקר, תפקיד הסנייקר. סנייפר. זהו, כולם מתים? GG. כן, פה יותר. אני צריך בצד? להגיע ל-300 בוקסי! עד 7 פה. אתה משחק היום עם עידו? כן, כנראה. אני מקווה שיהיה לי כוח להגיע פה ל-300, כי אז אין לי איך לשחק איתו. כמה אתה עכשיו? 230. עוד 70. אתה לא עברת את הדיוויז'ן 7? עברתי במשתמש עם אסכול, אבל פה עדיין לא. ויש לך אתמול איך לשחק. התחלתי פה. יש לי זמן, אני אגיע עד 300 כנראה. בוא נעשה ניצחונות, אנחנו נגיע. מה? אתמול הייתי 275, נכנסתי אני ומאפין, 4-5 משחקים ברצף, כל משחק נחתנו, ירדתי בום ל-230. כן, ראיתי. חבל לא הייתי בלייב, רציתי שרתים, אבל הלכתי לישון. שיהיה כבר שרתים. יש לי ריפט אבל אני לא מחזיק הילים אחי, אין לי בכלל הילים. בסדר, בואו נלך כמה כדורים ל-AR יש לך? 120. סבבה. שנייה נדבר עם הצ'אט. מייק, אתה רוצה להיות עם פבלו בטורניר? וואלה... זה עידו שואל. מה שאתם רוצים, אין לי בעיה. לא יודע, לי לא אכפת. עשיתי סטרים סנייפ עליך? סתם לא. לא, לא, לא. שלחתי תרומה וזה לא מראה על המסך בלוץ.com, זה תכף זה מראה אחי. יש פה סלרפים, אתה יכול לקחת. מה יש? סלרפים אתה יכול לקחת. מה, למעלה? במקום מה אני אחזיק? אבל אני מריפט אחי. שים אותו אז, אם אין לך. אין לנו בכלל הילים? מה יש לך? מה אתה מחזיק? מדקיט ושתי מיניס. איפה הסלאג? בתוך זה. פנים? כן. אוקיי. לחצור. טוב, אני פול מטל. 400. בוא נלך לכיוון ריטל. כן, פה. בא לי אתה יודע אנשים. שכרטיס אחד לאירוויזיון עולה 2,000 שקל מייק? אני יודע אחי. אשתי עובדת שם והיא אמרה לי גם שהכרטיס עולה 2,000 שקל. הם חיים בסרט במדינה באלוהים. חיים בסרט. אני אקח פה ביג שיט. 2,000 שקל בשביל כרטיס לאירוויזיון? למה מה קרה? כמה מקומות יש? 7,000. נראה לי הגיוני, לא? מה הגיוני? היית משלם על כרטיס לאירוויזיון 2,000 שקל אחי? כדי ללכת שם 3 שעות? 2,000 שקל? עוד ביג אחי פה. אני לא. אוקיי. זה עדיין קורה בישראל או שביטלו? עוד ביג. עוד ביג, 2 ביגים פה אחי. היום זה הגמר אחי. היום זה הגמר. טוב, בוא נכלה זון. שמעת תיבה. כן, היא פה. אספלתי מדקיט בשביל הצ'אט. אולי אני אשים... אולי אני אשים זה. ריפט. שנרוץ. לא, בוא. יש לי 3 פיק, 5 מיניס וצ'אקטר.
זה איפה הטבע הזאת? כאילו פה, טוב בוא נלחם פה. אין כלום, פנדל. צריך ללכת לזון. כמה תיבות יש פה. בספלות. איך טופ 12? כן, מייק, אתה עובד כל היום עד הערב? לא אחי, אני עובד כל יום, אבל לא עד הערב. 4, 5, 6, לפעמים עד 7. אנשים? נראה לי נספיק לראות בהם. בוא 25 אלף. 61. אבל אני פגעתי. טוב בוא לפה תעלה. קרב, פה. אחד הורדתי? אוקיי, יש לי אותה. תוך שהורדתי אותה. מה הוא עושה לי קרב בנייה? מה עליך? עליי. נוק. מאחורינו. יש שם. מייק, תיזהר. בוא קח ילין. בוא לפה, אתה חייב ילין. עוד אנשים מהבק, נו באמת, כמה אנשים אחי. כן, יותר מדי. זה המאבק שלך, וואו, אם תציל אותי אחי נשים ריפט. נצליח אני. תצליח. יש פה עוד אנשים שנלחמים. עזוב אחי, לא תצא, אל תצא. טוב. אין מצב אני אצליח, הם פורצים אותנו. הם לא ייתנו לי. מה? אומייגאד. אני מת. וואו. אחד לנוק. אחד הורדתי לנוק. כן, קבל תקציב. כן, קיבלת. אחי, אם היית מספיק פשוט להרים אותי, אם היית בא אליי מהר במקום לבנות שמאלה וימינה ואז להסתכל עליהם ואז להיכנס בפנים, לשים עליי פירמידה, לעשות אדיט, לצאת, בזמן הזה אחי, יכלת להרים אותי והיינו שמים ריפט ועפים משם. תאמין לי פבלו. יש מצב אבל לא אחי, נראה שאני מצליח. אני אומר לך בוודאות כי הם היו ממש רחוקים אחי. כן. וואו, כמה, כל המשחק היה שם. כן. בסדר, לא נורא, הכל טוב. אבל להבא אחי. כן, סבבה. באותו שנייה שירדתי לנוק אחי, יכלת לרדת למטה ישר להציל אותי. יש שם מלא בניות, הם יכולים לדעת איפה אנחנו. בוא נראה מי שלח לי כבר תחילת חברות. מייק, אני 278, אבל עשינו גם נקודות המשחק הזה, עשינו מלא קילים. לא הרבה, סבבה. What's your ping? תלוי, כל שרת זה שונה. במה אני עובד? אני עצמאי אחי. כשאני משחק בארנה בבוקר אז זה קליל רצח. למה? מה ההבדל בין בוקר לערב אחי? זה לא קשור. בבוקר, נגיד באמצע הלילה או בבוקר, זה בקושי מוצא לך משחקים. יש פחות שחקנים גם. כן. מוזר. מה איתך? ברוך! בוא נלך פלזנט. פלזנט. לא, תנחת איתי, שנהיה ביחד. מה נשמע? שבת שלום סלי, איך מהמרים? יש פקודה אחי, אבל אני לא פותח בינתיים הימורים. אולי נתחיל לפתוח בטופ 20. אבל יש פקודה, אני אשמח מהמודים שירשמו מה הפקודה. מה עם השולחן החדש? בקרוב, השבוע אני אתחיל לעבוד עליו בעזרת השם. טוב, איך אתה נוחת? לך ואני לא על המסך. עשית משתמש בכלל פרוטקשן, וייטי? באת לעשות פרוטקשן ביוטיוב, תגיד לי? מה זה השם הזה?
הצלחת לקחת. טוב, אני בא לך ישר. חדו לידך? לא, בית ליד. יש לך 2 מיניס? תמיד אחד. What you doing, man? צחק חכם פבלו. נראה לי יש פה בן אדם. יש פה. one shot, הוא ממש לואו. איפה הוא? פה. בבית. ראשונה. יש לי סטינקי בום, אני יכול לעשות, אבל אני רוצה לדעת איפה הוא. ברח נראה לי. נראה לי הוא בבית הזה כבר. מה, איך? הם למטה. כן, 2 מילים. אחד פגוע 100 נראה לי. תקשיב. מה אחי, הם פה. הם פה עם רצח. אחד למעלה, אחד כבר מעליך, אחד מעליך, תזהר. לא בטח. שמתי להם את הסטינקי בום אחי, הורדתי להם איזה 30 כל אחד. נראה לי, יש בפארק, באמצע הפארק, ראיתי בניות. כן. צריך כדורים לשטגן, יופי. צריך הילים. מילים. יש פה קמפייר. איך ידעתי צריך שהם בניות, יהיו פה יש פה. למטה עם הסטינקי בום אחי. הנה בוא קח מיניז. קח. שים גם את הקמפייר הזה. כן. באים לפה. חכה, אל תצא. נחנקו אותנו עכשיו. 53. הוא לא רצח. היי. מה? פגעתי בו 90. זה אחי. בא לפה עוד דו. 2 דוס פה. תסגט. יש פה יותר מדי. אין. נו, לא הספקתי לעשות אדיט. כמה אנשים פה אחי, מה? תראה אותו, הוא היה ממש לואו. כן. לא שמתי לב אליו. בי מהצד. זה הם, לא? כן. אחד דפקתי לו 3 פעמים שטגן אחי, 21, 24 ו-60 ומשהו, הורדתי לו. אני גם נתתי לו איזה 60. שניה לבדוק את הלוץ חברים. אני הוספתי לזה 6. נתתי לו איזה 60. רגע, בוא נראה בלוץ, מי שלח הודעות. יש לנו הודעה מדיזסטר, אוהב אותך אח שלי, תודה רבה, ושלח עוד פעם אחי יקר. וטום גיימינג, היי מייק, מקורי המלך, אוהב לצפות בך תותח, תודה רבה אחי, מעריך את זה מאוד. חברים, כולם, מי שרוצה לתרום לי בחינם, שימה לי קלט טיפ, ותשלחו את ההודעות שלכם שם, כל כמה שניות, כמה דקות, זה מופיע בלייב, ואתם מוזמנים. מייק, איך אתה עושה שרואים איפה יש את הצ'אטים, תיבות ואנשים? צ'סטים, תיבות ואנשים? אתה נכנס פה להגדרות, בהגדרות אני נכנס פה לעיגול הזה עם איש כזה, ואז בהירינג שם את זה על און. אתה בגמר? אני בגמר אחי. מה העניינים עדן? שלום אחי, ערב טוב. אז ערב טוב, בוקר טוב, צהריים טובים. יש לי יותר מדי פינג. מה? מה העניינים יובל? פבלו הכבשה. כמה נקודות? יש לי 245 עכשיו. נכון לעכשיו. אתה מתאמן בחדר כושר? לא אחי.
וואי, יש לי לוגי. רוצה לבלוק? יאללה, אני אוהב לעשות שם לוט. סבבה. הייתי פעם מתאמן, איתי, הייתי פעם אחי מתאמן והפסקתי לפני איזה 3 שנים בערך. אבל בגלל שהייתי מתאמן טוב, לא הייתי לוקח שטויות, לא הייתי מזריק, אז המבנה של הגוף שלי נשאר איכשהו, אבל ירדתי טיפה במסה. עכשיו במידה ואני אחזור לאימונים, תוך חודש אני מתנפח, עולה איזה 10 קילו ככה בערך. גם יש לי גנטיקה טובה, אין ספק. מה זה? מה העניינים אריק? אתה מגיע? אני מגיע, בטח שאני מגיע. אוקיי. 3 שנים לא התאמנת? כן, 3 שנים לא נגעתי מה? איפה הלכתי? כן, 3 שנים לא נגעתי במשתנות. לא משנה, אני ארוץ טיפה, הכל טוב אחי. פשוט סובבתי את העכבר בטעות. קח ריפט אם יש. לא, אני פה אחי, מה יש לך? 10 מטר. אני נוחת לידך אפילו. אתה פה שמתי את הקוד שלך בחלונות ועשיתי סאב ולייק. תודה רבה רבל, אח יקר. איך נעלה למעלה? לבנות. חברים, לא נשכוח לפרגן בלייק ובסאב, מי שעדיין לא נרשם לערוץ, זה הזמן לרשם, תעשו סאב, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון, שימו קוד בחנות, וולי מייק לכל מי שרוצה. אם אתם רוצים לתרום לי בחינם, סימן נקרא טיפ בצ'אט, תכנסו לאתר, תירשמו לאתר, הכל בחינם, אין לכם מה לדאוג. ותשלחו הודעות, ההודעות שלכם, אנחנו נראה את זה בלייב, ואני אקרא את כל ההודעות שלכם. מייק, כן אריק, תרמתי לך באתר בחינם, תכף אני אסתכל על זה, סבבה אחי? חבר'ה, אם ההודעות שלכם לא מופיעות בלייב, זאת אומרת שאתם לא נרשמתם באתר. אם אתם לא נרשמתם לאתר, אז אתם צריכים להיכנס לאימייל שלכם ולאשר את זה. מה? סארי. הרי האתר הוא חייב לדעת, כאילו אתם חייבים לשים אימייל שהוא יוודא שאתם לא רובוט, כאילו. שלא שמים איזה תוכנת בוט שהיא שולחת תרומות בחינם. ואז אנשים יכולים לעשות הרבה כסף מזה. יש פה מלא מטיריאלס, אחי. כן, יש את המקום הזה. אני שמעתי טבע, איפה היא? מה? איפה הטבע? תשתמש בזה שאתה עם הצלילים. עם זה שאתה רואה. שר? בהגדרות הזה. לא, שברתי אותו כנראה. אני שמתי את זה עכשיו אנחנו צריכים להיות פה את הטבע המיוחדת. בבית הזה. באמצע אם אני לא טועה. כן. וואו, סקאר וביקשל. או בייבי, אשמח לסקאר. בוא קח בוא. יאללה, תסמן אותו. יש לי 2 ביגים, למה אני לא שותה אותם? מייק, כמה עלה לך למחשב אחי? כרגע 40,000 שקל. כל העמדה שלי פה, זה 2 מחשבים, אבל עוד שבוע אני הולך לעשות משהו מאוד יפה. חכו לסרטון בקרוב. מצאתי לאנצ'פד. אני מאחסן ביג שיל. אני עם ביג אחד גם. יש לי 2 לאנצ'פדים עכשיו. וואו, הבית הזה מוזר, איך אני
הוא רק 2 קומות, נראה לי. טוב, אני הולך לקחת עסקה. בוא קח פה ביג שילד, אני אקח מיניס. הבנתי. אלא כולם פה עם מחשבים בשווי של החיים שלי, ורק אני עם מחשב שפורטנייט לא מריץ אפילו. לא, אתה לא צודק אחי, לא נכון, זה לא נכון. זה שאני עם מחשב טוב, זה לא אומר שכולם פה עם מחשבים טובים. יש פה מלא אנשים עם מחשבים לא ממש טובים, אבל סבבה כזה. יש פה מיניז אחי. לקחת את הסקר? לא, אני הולך לקחת את הסקאר ואת הביג. איפה הביג אמרת לי? פה, איפה שאני. הסקר גם בניין ליד. כן, כן. סימנתי לך את המיניז אם אתה רוצה. עדיין מופיע לך הסקר? לא, זה איפה הטבע? אני יודע איפה זה. קומה שנייה למעלה באמצע, נכון? כן, די בטח ששמתי את זה שם. באמת כאילו. למה אתה מרשם פה שיש פה SMG כחול למשל? אתה לא מפנק אתה, אה? לא ראיתי כנראה. טוב, נשים לאנץ'? כן, כן, כן. לא, לאנץ' למה? יש פה טרחות, אפשר לעוף עם זה. עזוב, אחי. בוא נחצוב בזון. רוץ. אני אשים מדקית. גם לי אין מחשב הכי טוב. כן. למה לא רואים שתרמתי בחינם? שוב, אני חוזר חבר'ה, מי שתורם בחינם, הנה, יש כרגע מלא הודעות. זה כל כמה דקות הודעה אחת תופיע, זה לא ישר כשאתה רושם את זה באתר זה מופיע בלייב. אתם צריכים לחכות כמה דקות ואז זה יופיע. סבבה? בוא נקרא את ההודעות. יש לנו הודעה מעומר, אתה גבר, תודה רבה אחי, מעריך את זה מאוד, אני מאשר את זה. מנחם, ג'י, תודה רבה. וולץ, אתה אח בלב ובאיזשהו יום נשחק, יום יבוא, אתה תראה, לא לשכוח לתת לו סאב ולייק וזה בחינם, תודה רבה. וולץ, מיסטר קולי, אח שלי אוהב אותך, אתה יכול לשחק איתי CS? אני לא משחק CS אחי. מייק, אתה מכיר את פינוקי הכלב? עידן, לא אחי, מה זה פינוקי הכלב? וואלה, היה שווה המזרקה הזאת, כל המזרקה הביאה לי 400 אבן. כן, אבל אתה מחוץ לזון. יש לי 3 מדקית. יש פה אנשים נלחמים. מה זה עושה תרומה בחינם? כמו שרשמת אחי, תכף אנחנו נראה את מה שרשמת בלייב עם פרסומת. מספיק שהצופים יראו את הפרסומת, אני מקבל על זה כסף אחי. אתה יודע, סנטים כזה, אבל אתה יודע, פרסומת אחרי פרסומת אחרי פרסומת, סופו של דבר זה כסף. זה עוזר אחי, כל $1 פה, $2 פה, זה עוזר. אנשים פה מתים מהר. אחד אין לו שילד. גם פגעתי בסנייפר וגם... השני גם לא. איפה הוא? ירד למטה. 12 מילים. אחד בנוק. אבל יש לו פה בפנים. הבאתי ב-40 שלי. זה מישהו אחר. איזה לייזר. איך הוא נכנס לפה? זה לא חבר שלו בכלל. לא יודע, הרגתי עכשיו מישהו. כן, אני הורדתי 2 לנוק כי הם לא באותו סקוואד. יש פה עוד איזה אייר טוב, משהו? יש פה מלא כדורים אחי, מלא מיניז, מלא בלאגן, עניינים. heavy sniper, דראם גן. וואו, איזה לוט אחי. נראה לי ניקח שוטינג חדש, כן. אני עם טקטיקל. הוציא לי את החיים עכשיו. כולי בניות, מה שאתה לא רוצה אחי. כן. יש פה איזה 3, 6. יש גם שם מלא מיניז אחי. 9. אני עם 2 ביגים, אני לא יודע אם... יש פה איזה 20 מיניז. כן, טוב, בוא נלך לזון, עזוב. יש לי 2 ביגים, כמה מיניז אתה 6? כן. מייק, באיזה שעה הגמר? זה מתחיל ב7, נגמר ב10. אתה מכיר את
חיליק החילזון? פאק חבר'ה, איזה שאלות יש לכם? מה הם רוצים ממך? לא יודע מה הם רוצים ממני. 400 צופים, חברים, יתנו בסאפ, תנו בלייק. תעשו לייק, בואו נגיע ל-400 לייקים, רק עוד 20. מייק, אתה משדר את הגמר? כנראה שכן, אחי. לא בטוח, נראה. אם אני אמצא דומייט, אני אשדר את זה. למרות שכולם ישדרו את זה ולא יהיה לי כמעט צופים, אבל סבבה. בואו נעלה לרוח הזאת. טוב ככה. למה, אנחנו בזון, עזוב, לא, אחי, בוא. יש לך לאנשפד לפחות? כן, אני... יש לי שתי לאנצ'פד. יופי. בוא אליי, בוא. בא. בטח שאני זוכר אותך מאתמול, תומר, אח יקר, בוקר טוב. מה שלומך? מה, רק עכשיו קמת? מה, 500 לייקים אני קונה לך את כל החנות? אם אנחנו נגיע ל-500 לייקים, חברים, פרוטקשן קונה לי את כל החנות. אז יאללה, כולם תעשו לייק עכשיו. יש פה אנשים, אחי? הם פה? קרובים? אוקיי. איזה טריירדים. מה עכשיו אומר? כאילו איזה כמה נקודות אני... אומייגאד, עוד שנייה צלפתי בו. זר. איה, איזה לייזר. מה, אם נפתור? הם פורצים. לא. שים מיניס, כל טוב. אוקיי. לא, שאתה פורץ תגיד לי שאתה פורץ, אחי. אני לוקח להם פה איינגרונד כזה. היי, מה איך אותי לא ככה? הוא למטה. אנחנו סתם מסתכלים. פגעתי ב-70. אחד בנוק, ספר. הוא פה עליי. גדול. שרמוטות. תביא לי את הסלאפ, תביא לי. אאו. לא משנה. יש תביא לי לי ביג, ביג. אחי, יש לי ביג. ככה, אני ארים מיניז. בוא קח לאנצ'פד, יש לי 5. תביא. בוא קח שלך כמה. אני עם שתי יש מיניז, פה מה? עוד ביג. איפה? זה ביג אחד. או שתי מיניז. אוקיי, פייר. קח את הביג. לקחתי את הביג. אני אשים מדקיט נראה לי. תתפנק. יש לך מיניז, נכון? כן. נשים אני מתחיל לאנצ'פד להתקדם לזון. לזון, אחי. לא. שים לאנצ'פד. למה? יש לנו הרבה. נו, אז מה יש לנו הרבה? אנחנו יכולים לרוץ, אחי. בוא נשאיר את האנשפדים לסוף, אחי. טק. נלחם באוויר. מייקל, כמה ביטר אתה משדר? 8,000, אחי. מה הסיכילים שלי? 17. 500 צופים, חברים, תנו בלייק. הנה, אני רואה אנשים. אוקיי. אחד פגוע 28, השני 14 נראה לי. טוב, בוא נלך לדעת את זה. 12. בוא נראה בהם, הם ברוח הזו. פגוע 25 פעמיים ממני. 32, עוד 16. 25 לו. 16. תראה עם מסקרה, אחי. עדיף, זה מוריד יותר. אין, לא לקחתי ער. אני אוהב את מה? המשקע הזה. לא יודע, אני בדרך כלל משתמש רק איתו בסקרימים. גם. מעדיף. בוא נחליט צד שני. לא טוב מפה. בוא מפה. לא מלמטה. עוד 50 פגעתי בהם. נכון, הכסף של ה-1080, השני, יש כאלו, אפילו לאחד אין להם כסף. אז מה אתה רוצה ממני? זה שיש לי כסף, אז אני לא אמור שאני אקנה 1080 פעמיים, אחי? וואי, תראה איזה טאוור עשו להם שם. אחד שהם מפי כל הזמן. רואה את הקרוסבה שלו. כבר לא. היי! מאיפה? צד שמאל, איפה כן. אוי, תבנה. נו, מה הקרב גובה עכשיו? מה זה ייתן לו? איפה הוא? אז אני נכנס לזון. מה, תראה איפה הוא בנה. מה רציני? הוא נפל ומת. מה שמו?
יש לו ווד, אני צריך. אני צריך, יש לי 50 מוד, אחי. 200. אני שם את הביג שילד, יש לו איזה מיני איזה משהו? למעלה אין לו כלום. יש לו בנג'ים. 4. ג'ון וויק מנסה לצלוף בנו? בוא, מצב לא טוב פה. צריך לעלות להר. בוא נעלה. מה, תהיה כדורים בטורניר? מה זה כדורים? כדורים? לא, לא יהיה כדורים בטורניר. כדורים, במשחק כאילו. חשבתי אופטלגין, כדור לכאבי ראש. לא הבנתי איזה כדורים הוא מדבר איתו. לא יהיה כמה סוף הטורנירים נראה לי. אז יחזירו. בוא נחצוף את העצים פה. היה איתם כל מיני באגים נראה לי. זה מה שהבנתי. רוצים לראות עליי, לא יודע מאיפה. יש לך סנייפר? נסה לצלוף בו כשהוא מוציא ראש. איי, זה קרוסבו. זה ממנו עם קרוסבו, קליף גואטה. מלא, נו. איפה הוא מפיל אותי? תיזהר. הוא קופץ ויורה. זון אחי, זון. שים לנשפד. בוא נשים. בוא לשיפטי. בוא תכנס לשיפטי. לא בתוך שיפטי, לא. אחי, אנחנו יכולים להתקע למטה, לא, אל תכנס לשיפטי. אומייגאד, מה אתה עושה אחי? אנחנו לא נתקע פה, אנחנו לא יכולים. יש פה קמפייר עליי, אני משתמש בה. אני בא. אתה נחתת ליד אנשים אחי. אני שומע את האנשים. בוא לפה. איפה הם זרקו? אני אשים עוד כן. הנה זורק עוד אחד. ימח שמך! בוא נתרחק, נשים פה קמפייר. אין, אמרתי לך אל תכנס לשיפטי אחי, אתה לא מקשיב לי. יאללה, זריז, זון. נשים לנשפל לזון הבא. סבב. יש לך מיניז? יש לך מיניז? אוקיי. זרוק לי 2. כדורים לא פתגים לך. ניסים יא גבר. יאללה, נעבור נשים לנשפל. רגע. בוא נעלה טיפה לגובה. בוא מפה, בוא מהצד הזה. יש את האלה בארץ, תיזהר. אל תדאג. סמוק. שלא הוא יכול לראות אותנו. בוא נבנה פה, נשאר. יש פה מישהו על הדרופ? לא, יראו בנו. למעלה, מייק. נשאר וטרטל. נו, מה רוצה רק ממנו? לקחתי לו את ה... זה בעיה, שתי אלה למעלה. אחד בנוק. בוא תעזור לי. מת. אתה צריך בוא עוד... ניקח את הדרופ, אני חייב הילים, משהו. לא היה להם ווד? הוא עוד לא נחת. אני בונה פה מלא טרטלים, משתמש להם בבניות ככה. הם לא רוצים שאני אקח את הדרופ, המניאקים האלה. רגע, חכה לי, אני יכול לעזור לך. איפה הוא? קח, שים צ'אג. שים את הצ'אג. לא, סלאפ, נראה לי. לא, צ'אג. צ'אג, שים אותו. אני אגן 17 עליך. שניות. סבבה. אני אפיל את המדקיטים, אני אקח את הסלרפ. לא, אני אחזיק, אין לי כלום אחי, תשאיר את המדקיטים. אני אקח סקאר. יאללה, שים לנצ'פד אחי. רגע, עוד לא. עוד צריך עדיין. וואן שוט. אל תיתן לה. שים לאנץ'. שים את הלאנץ'. בוא.
איזה זון מסריח. כן, אין הייגראונד פה בכלל. הנה פה. בוא לזה. אוי נו, עם מחשבו עם הקרוסבו שלו. בוא לזה. הוא לואו? בוא לזה נבנה. one shot, הוא ממש one shot. עוד אחד קיבל 72 headshot. מת. נוק. מתים. איזה לייזרים. GG. 500 צופים, 500 לייקים, קדימה חברים. כמה נקודות עלינו? היה לנו לוט מטורף אחי. כן. עלינו איזה... כמה? 30? 20 נקודות. כן, מ-240 ל-262 אפילו יותר. איזה לייזרים דפקתי לשלושה האחרונים. כן, הייתי איתך אחי. זה עם הקרוסבו, הורדתי לו את כל השילד אחי. הם עשו טעות שהם נחתו למעלה מחוץ לזון. הם היו צריכים לרדת למטה. נכון, אבל זה היה יפה. כל רגע שהורדתי מישהו אחר, ישר עברתי לשני בשנייה. כן, הם עשו טעות, אבל זה טוב בשבילנו, כי אנחנו נחתנו למטה. אבל אם הם היו נוחתים למטה ובונים על עצמם טרטלים, לא היו מגיעים לסיטואציה כזאת, אתה מבין? אני הולך לשתות מים וחוזר בסרדי. הבריאות אחי. אני אשנה את הסקין שלי. פרה פה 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 פה. אני משחק איתך פבלו, כמה נקודות צריך בשביל לעלות לטורניר? 300 נקודות אחי. חבר'ה, אני שנייה נכנס לשירותים. רגע אני בא. כולם לעשות לייק. בואו נגיע ל-500 לייקים, רק עוד 17. מי שרוצה אני שולח עכשיו הגרלה. כנסו להגרלה, תפרסמו לחברים. הגרלה לאוזניות, לוג'יטק G833. חזרתי. בדיוק חזרתי בזמן. אוקיי. בוא נראה מי שלח הודעות בלוט. בוא נראה. יש לנו את נאור חולה עליך, יאלי. בהצלחה בלייב מייק אחי יקר, תודה רבה. אופק. אולי מייק חולה על התוכן שלך והרמת לי את המוטיבציה לעשות סרטונים ולייבים בערוץ שלי. בהצלחה אופק אחי יקר. פייב פינג, כל כך כיף לשבת וכיף לאכול גלידה בחום הזה ולצפות בך מלך. תודה רבה פייב פינג יאח. מייק תקפוץ. קפצתי. אני אמשיך לקרוא את כל התגובות. יש לנו פרוטקשן, קראתי את זה. לא, אחי יקר, אין עליך, יש לך עוד שבוע הבא להחזיר לי את כל מה ש... איתנו. לך ויקח את הערב לאישור שלך, פרוטקשן. יקר פה, יו, the man, painful, שלום שלום, the man. מייק, אתה בוא למחשב חדש ואיזה... איזה מה? איזה מביא? איזה חלקים אני מביא? לא, אתה מדבר איתי, אני לא מנוקז איתך, אחי. למה שתנחתי איתם, אחי? לא הבנתי. הוא נחת עליי, השני פורץ אותי גם. יש פה עליי, רק עכשיו אני נוחת. סבבה. אני אוריד אותם, אני מקווה. יש פה מסביבי 2 אחי. אומייגאד, מתים. טוב אתה. מה תוריד אותי? אם תבוא אליי זה יעזור לי מאוד. יש עוד? יש פה 2 עליי. טוב. אני בא. לא ממש עליי, הם פה בית ליד. בסדר. אבל אתה לא עכשיו שלא יקבצו. אני רצה לך. שלא יראו בי פתאום איפשהו. אני ברחתי להם טיפה, שמתי אימפולס. חייב שיט. יש לי קמפר אבל הם יבואו אליי. הנה אני רואה אותו שם. אוקיי.
ראיתי אחד מהם. אחד לידי. אחד לידי. פה. זהו. 30. אומר מחבר שלו רק שלא יעשה לי את זה. היי! אין, ידעתי. עוד דו. כמה נחתו פה? מאחוריך. יש דו. דו על הבית פה. פה. איפה שסימנתי. יש שם דו. שקט. אני בהלם שהם נותנים לך. להרים אותי. איזה דפוקים הם. שקט אחי. אני רואה אותו. אומייגוד. מה? נו! מלגג שניהם. אחד 77 שילד. עליי. אני בא לך. יש עליי. נו! נוק. לא מסיים. הוא לא מסיים. one shot. שלך, אני בנוק אחי. אל תכנס, יש פה טראפ! אל תכנס. אומייגאד. סבבה. זה אני, חשבתי שהרמתי את השטגן מקודם אחי, את הסקארל, בסוף מסתבר שאתה לקחת את זה. כן, אתה רוצה אותו? עשיתי אדיט, כן, עשיתי אדיט, רציתי להביא לו לייזר אחי, בסוף מסתבר שאני יורה עם הפאקינג אייקי המגעיל ככה המסריח נשים לך הזה. גם קמפייר. בוא ככה. שים לך קמפייר. רגע, אני אשים קודם כל בנג'ים. כן, פעם לא אחלה שחקן. פאולט של השני עכשיו. יכולים לעשות משהו שאני יכול לראות איפה העלות שלו נופל. אני צריך לחפש את זה. אתה רואה איך הרמתי אותך בשניות אחי? אבל למה שהם ייתנו לך להרים אותי? הם יצאו מפגרים. הם לא ידעו שאתה בנוק. הם חשבו שאנחנו למטה, אתה מבין? יש מצב. הם היו צריכים לפרוץ ישר. כן, הם חשבו שאנחנו הרגנו ואנחנו שתיים למטה, אז הם אמרו שהם באייקראונד, אז יישארו באייקראונד. למרות שהם לא... הם היו שחקנים סבבה, לא בוטים. כן. אתה צריך... יש לי 7 מיניס, אתה רוצה אחד? כן. אם היית אומר לי הייתי שם מיניס לפני הביג, היה שם ביג, שמתי אותו עכשיו. לא שמתי לב, מצאתי את המיניס אחרי. יש פה את הנשק הזה אם אתה רוצה אותו. יש לי לג'נדרי. אני עם דראמגן. טוב, בוא, צריך להתקדם לזון. יאללה. אם תמצא ביג שידו על הדרך, תגיד לי. אני חולה על הפיקקס הזה. איזה גבר שהוא לא סיים אותי? כן. אני גם לא סיימתי את חבר שלך. אמרתי אני אבוא לך לפני בייק שהספיק אפשר לסיים. שרתים פרטיים? לא אחי. אני מתאמן לקראת הערב. אני הייתי לא סיימתי את חבר שלו, רציתי אליך ישר. ביג שילד. אתה חושב שאתה טוב? 50-50. מת עליך מייק, יש לך מחשב מדהים, תודה רבה. אני דני, פנטום אמיתי. תודה אחי. עם מי אתה בשרתים? נראה לי עם פבלו. בוא ניקח את הדבר הזה. בשרתים? הטורניר. אין לי בעיה. רק נגיע... מה? למה קפצת? לא יודע. באתי לקבל צליפה.
יש לי פה בנדג'ים. ועוד בנדג'ים. איך קוראים לי? מייק. כמה ביטרייט? 8000. מה אני עם שי דמן? מייק, יש מצב לשחק איתך? ביקשתי גם בלייבים קודמים ואמרת שאתה כל לייב לוקח מישהו ומשחק איתו, או כבר ביקשתי גם עוד מהלייבים קודמים וגם בלייב הקודם. לא בלייב הזה אחי, כפר עליך. אני אמרתי נכון, כל לייב אני אקח מישהו אחר ששחק איתי בדו ארנה, אבל ספציפית היום, לא. ורשמת את זה מקודם וגם קראתי ועניתי לך ואתה ממשיך לרשום את זה אחרי. צריך להוריד איזשהו תוכנה בלוט הזה שתוכנים? לא. נותן לך אתר אחי. מקווה שילך לנו טוב בטורניר. אולי נביא כמה יש לך דולרים. איזה אילם? נביא כסף הביתה. יש לי 4 מינים. שם רחוק עכשיו. בוא נתחיל לרוץ עכשיו לזון. כן, יש לנו בוא דקה נעלה ו20 על שניות, אנחנו נגיע. נלך אתה לא יוצא עם על האישה היום? כן, עוד מעט. יורים פה פשוט בתחתית. עבדה בלילה עד 7 בבוקר, אבל היא נחה בינתיים. יש פה אנשים. לא, אל תילחם אחי, זה מיותר, כפר עליך, זה מיותר, אין לנו הילים אחי. לא יודע, הם יראו בנו עכשיו מהאוויר אם נעלה על זה. אל תדאג. אוקיי, הם הולכים, תרסס. אחד בלי שילד, הורדתי לו. יאללה, בוא נלך. בוא. יש לידינו ובהר פה. יש גם פה. דו. בוא נעלה להר, מייק. בוא להר. זהר, יש גם בהר. פגוע 50. אין לו שילד, כאילו הורדתי לו את השילד. איפה הם? הם פורצים! אחד מעליי. יש פה! מה? הוא עבר לי דרך הבנייה. הם יורים עליי מרחוק, נו! כמה אנשים אחי! וואי. אתה לא אמרת שאתה נלחם עם אנשים, אני יורה על אלה שמרחוק אחי. פבלו. אמרתי שפרצו אותנו. עד שאמרת שפרצו, אתה כבר היית למטה בקרב הבנייה איתם אחי. לא, בדיוק כשראיתי אותם, אני לא שמתי לב אליהם. בדיוק כשראיתי אותם הם כבר היו לידי. עשינו נקודות המשחק הזה, לא? אלה רדיאפ. כמה נקודות עשינו? אחד. כן, כי עשינו 4 קילים. לך יורד -4? לך יורד -4 כל פעם? כן, מינוס 4, כן, אני דיוויז'ן 7. יורד -3. מה לי עם ברוס פייטר? מה לי עם חביב? איזה פבלו משחק עם מייק? כאילו אתה לא מכיר. לא יודע, טיפש, אתה לא מכיר את פבלו? פלג, אתה מעליב אותי פלג. מעליב אותך,
בוא, תביא טוש, קבל ככה, בוא. אולי תתעורר. מה העניינים, פאדי? לאן נלך? איפה בא לך? פאבג'י את נייט? נייט יש טורניר. איפה אתה רוצה? שיפטי. שיפט. על השיפט נחמד. טלגלמו. קרוביס בצ'אט. אני עם קרוביס. חסר לי רק עוד 50 לעלות ל-300, לא הרבה. נחתו פה איזה שתי דואז. אחד נחת בבתים. מה אני עושה? שיט. לא נראה לי שאני אגיע אליך, אחי. נסה להשיג נשק לפני שאתה מגיע. מה נשיג? נשק. איפה אני יש חרבן את פה- הנשק? הם עושים פה לוד כבר בהכל. בבתים גם? כן. פה אחד פה לידי. לא יומת. הייתי מלוכז בצ'אט. טוב, יש פה פיסטון, אני אקח את הפיסטון. אומייגאד, כך מת. אני בא. אני פה, רד למטה, אחי. זה יש להם נשקים טובים. רק עם דאבל פליטה. פתח פה את הטבע. רגע עידו. יש פה טבע. לא, אל תבואו. הם שמו טראפ, זה... אחד פגוע 40, הוא 60 HP. ג'ון וויק, הורדתי לו את כל השילד? הוא לא? הוא 20 HP. מאחוריך, מפגר, 20 HP מאחוריך. איך 20, אחי? 19 נראה לי. רגע. הם שתיהם לידי. רגע, אחי. סיימתי. אוקיי. תסיים אותו אם אתה יכול. לא יודע איפה הוא. נו, קופץ ויורה. תעלה מעליו. פס. איפה אחד יש לו אפס? הנה עוד אנשים פורצים אותו, אני אקבל את הכלי, רגע. תראה, יש לו 2M16. אם היה לי AR הייתי מוריד אותו. קיבלתי את הכלי, הם סיימו אותו. טוב. למה לא באו מקודם? למה רק עכשיו? אם היה לי רק איזה שוטגן כבר הייתי מוריד אותם. לא היה לך מה לעשות חוץ מלהתפלל. אם לא היה לו את הסטינקי בום, יש מצב שהייתי הורג אותו, אבל עוד שתיים היו פורצים, היו הורגים אותי. כאילו, אין מצב שהייתי מציל את פבלו. פבלו, לסקובר. יש לי כאבי גם. תראה אחת משטגן אתה מת, כן, אני יודע. אבל איזה בלום היה לי אחי, יכלתי להוריד אותו. פשוט יריתי עליו, אף כדור לא פגע. אין האיקה מסריח הזה. אתה יודע, בהתחלה שפרצו אותך, הג'ון וויק שבא משמאל, היה לו פול שילד אחי, פגעתי 30-70. היה עוד ג'ון וויק שעבדתי לו, הוא היה רק 60 HP. פעם היה לך מלא FPS, למה עכשיו לא? מה?
מתי היה לי מונה FPS אחי? אני תמיד שיחקתי על 144 הרץ, 144 FPS, היום פתחתי כאילו את ההגבלה של FPS. אבל מה זה משנה? כל סיזן זה משתנה, ופעם אם אתה מדבר על הסרטון אז עשיתי את הבוסט של ה-FPS. רוצה פלזנט? לא אחי, נותנים שם מלא. בוא לפה, בוא. אוקיי. מה עם דניאל? שלום אחי. קבע בא לי פרדייס. אוהב את פרדייס. שחרר, מהפרדייס. אחלה מקום. היי, כיף להרוג בו אנשים גם. בסדר, לא בארנה. אני שונא את המקום הזה. כל שניה אתה צריך לרוץ אחריהם והם מעפים עם הרוחות האלה וסבבה אחי, אין לי כוח. אני נוחת פה על האבן הזה. למה יש את הנשק הזה בכלל במשחק, את האינפיניטי רייפל? אף אחד לא משתמש בו. טוב, אני מתקדם לתיבות למטה, לעשות את כל הסיבוב. יש לי... לא משנה. מה? יש פה עוד 3 אבנים שמביאות מלא ריק. סבבה. חייב נשק. שש ממש טינקי פה בום אחי. יש היום טורנירים כן באיזה שעה? ב7 אחי מתחיל, עד 10. לא נראה לי שנחתו בכלל בספינה אחי. כן, לא ראיתי אף אחד. עשתה שם שטגן משהו? וואי, 3 תיבות, נחמד. יש פה ביג? שתי מיני, לא ככה. יש לי 5. טוב, תביא לי. אם יש לך 5, מה אתה רוצה ממני? אוי, איה. פגעתי בו רק 22. די, כמה גרניידים. אומייגאד, הבן של זונה אנושית בכלל. הוא מחבר שלו מלמעלה. נו. ההוא בפנים לא אחי. one shot. מה? אחי, למה אני אתה עושה בניתי! תיקים בן אדם הוא יראה עליך מצד ימין מלמעלה? נשבע, אני זה שמימין 1 HP. זה מי שמשמאל לי 1 HP אתה מתכוון. לא, מי שמשמאל 1 HP, ימין גם פגעתי בו. יש לי לאגים, זה לא בונה לי קירות. יש לי פינג חרא. עכשיו, לא יודע למה. סתם בוטים, לא היו מפתיעים אותנו ככה. גם כן, עם כל הגרענידים. ירדתי את כל השילד עם הרימונים. כל השילד. ירדתי ל-20, לא, 40 HP בערך. מעניין, דניאל. איזה מבאס זה אחי, סתם אנחנו מתים באלוהים, אנחנו סתם מתים. סתם, באמת סתם. 6 רימונים זרק עלינו, מניאק כזה, היה לי 6 טינקי בום, אם הייתי יכול להתקדם רק אליהם. אחד מרסס, אחד עם רימונים, איפה תספיק לבנות אחי? כמה אתה יכול לבנות? תודה על הסאב אחי. לא, אני לא עצבני כפר עליך. לא עצבני אחי.
תודה, דניאל. זה שאני לא פרדייס? חטף עליך, פלג. מה איתך עידו? בטח שאני זוכר. כל לילה אתה צריך הלו. לשאול אותי אותה שאלה. זוכר? זוכר. איפה מייק? כן! איפה מייק? אני פה, אני אותה שם. אני לא שומע אותך. פרדייס. למה אתה לא שומע אותי באמת? לא חושב שלך. פבלו! אני שומע. מה איתך מיסטר? נניש דניאל. אמין, תודה לסב. הייני עם קשה. תודה אחי. חייב 300 נקודות בשביל להשתתף בטורניר $1,000,000 היום. אם אתה דיוויז'ן 7 ומתחת ל-300 נקודות, לא. אבל אם אתה עדיין לא נכנסת לדיוויז'ן 7, אז כן, אתה צריך 300 נקודות על מנת שתוכל להיכנס לוורד קאפ היום. אם אין לך 300 נקודות ואתה לא דיוויז'ן 7, אז אתה לא יכול לשחק. יש לי כרגע 250 נקודות, אבל אני דיוויז'ן 7, כאילו עברתי פעם, הייתי 300 וירדתי. מייק, מה הקיידי שלך? אין לי מושג אחי, אני לא מסתכל על זה, אף פעם מי לא... אכפת מקיידי? לא עקבתי אחרי זה. אתה יודע כמה אנשים משחקים לי במשתמש אחי? גם לאף אחד לא אכפת מקיידי. יש לך אנשים? I don't know. לא, אני לא רואה. בית שלם אחי SMG. אנשים איתכם. מי היה שם? אתה או הם? כנראה יש אנשים פה. אתה תראה שיש להם פול שילד עכשיו לשניהם. תראה, אני פאקינג עם SMG אחי. זהו? זהו. רק SMG, בלי הילים, בלי כלום, שום דבר. נאדה. יש פה תיבות. פתחו את הטובות שם, נכון? יש פה ירי ירוק אם בא לך. שנייה, אני אשאל אותך שאלה, תענה לי. אתה פתחת את התיבה שם כפי שסימנתי? כן. אתה מסטול. אז יש פה אנשים או לא? יש פה נראה לי. די בטוח שראיתי פה איזה דו אחד. כן, הנה. הנה. פה. אחד קיבל לייזר 90. אני פגעתי גם ב-1.30, זה שפרץ אותך. פיק. אל תעשה הרבה פיקים אחי. אני בא להם כזה מהצד, סבבה? סניגי. סבבה. לא אותי. אחד אין לו שילד בכלל, אתה יכול לפרוץ. סבבה. פרצתי אחד בנוק. מת. היית לא תמיד צריך היה להיכנס להם לקרבות שילדים? אחי, מרחוק. באתי להם כזה מהבק, הורדתי לו את כל השילד, זרקתי סטיקי בום, הורדתי אותו לנוק. בלוט של השני היה משהו? לא נגעתי, לקחתי רק פה. איפה הלוט שלהם? לא, לקחתי לוט, נראה לי זה היה של שתיהם אולי. היו פה? יש פה סלרפ אחי? בא לך לקחת? מייק, מה הסיכלים שלי? 16 17 סליחה, מה זה משנה? 16, 17 מה יש לך? פבלו! Hey bitch, wake up!
אני לא מאמין שקרס לו. לא, הוא פה. למה הוא לא מדבר? על. מה אחי? דיברתי עם אח שלי. נו אז תדבר, תגיד לי, בסדר, זה, מה, מי, דבר אליי. לא יכולתי. לא יכולתי. כל כך חם פה. שנייה, אני מוריד חולצה. לא, אל תתפשט, פבלו, לא. אומייגאד. אני פה. יש פה שטגן כחול אם אתה רוצה. מה יש? שטגן כחול. בא לי אותו. אני מתחיל לאהוב את השוטגן הזה. כן, הוא סבבה, אתה צריך רק להתרגל אליו, אחי. אם אני מקבל מתנה מחבר והוא אחרי כמה ימים חסם את הוויזה, אני מקבל בן דחוף? לא נראה לי, מה אתה קשור? הוא מקבל בן. אם אני לא טועה. מה זיק חורר, מה? איזה אילים אתה? יש פה ביג שילד אחי, בוא תשתה אותו. אני מיני אחד. ניחה. סורי? אני עם סלרפ מטקיט ו-15 בנדג'ים. סורי? אתה עושה את זה גם בקצב. כן. או, עוד מיני, הרמתי. 5 מיני, 4. מה, תרמתי לך בטיפ? אני אקרא את זה תכף. מה אני עם דק? מה הלו"ז? מה עובר עליי? אין לי מושג אחי, נראה לי בגלל שאני רעב. רעב. יואו, בא לי למרות להביא שאכלתי לעצמי שתי עכשיו חומוס. פיתות עם זעתר בבוקר. הלכתי קניתי מהמאפייה. כבר 3. בסדר. אני אחמם אחרי המשחק הזה משהו. סקורפי, אתה פה? הלו! טוב, אני לא אצעק. אשתי ישן. עוד נותק לי את האינטרנט עכשיו. סתם. תעמוד פה, כן? לא. לא, אל תעשה אדיט. נו, אל תשים כלום, מה? טיפש. בוא בנה לי כבר. בוא לפה. יופי. לאן אתה הולך? איפה אתה? נזון, מה? בוא אליי. מה, איפה? הלכת כיוון מייק, מאיפה האנגלית שלך? מארצות הברית, הייתי גר שם. סלאפ. נראה לי ראיתי בן אדם ב-240. הוא חמוש? כן, הנה. הוא רץ פה. הוא חמוש? בטח שהוא חמוש. איפה אני יודע אם הוא חמוש? אולי הוא רץ עם כפכפים ביד. מה זה? הוא בנה מצד ימין. אל תפרוץ. נסה להפיל את הבניות. נראה לי הם לא... ביי סוקה. היה. סליחה. אני צריך עזרה דחוף. איפה הוא? אני לא אחי עליי. מת. אבל יש מה? הודו. הוא לבד? כן, יש הודו. למה שיפרוץ אותי אבל? אתה הרגת את שניהם. באמת? השני נפל, הנה הוא. מאיפה אני יודע?
איך הוא מת? לא יודע. אני לא יודע איך הוא מת. אני חייב הילים, אחי. קח מד. לא. קח בנדג'ים וסלאר. שתהיה פול פה. אולי היה לו משהו מעניין בלוט. יש פה למה? מייק, אתה נשוי, ואם כן, כמה זמן? כן, אחי, אני נשוי. עליי? איי, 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 איי! מה? איזה איזי זה. נשבע מאיזה מרחק אני מוריד. מה הם רוצים ממני? מה חשימה? מה הם רוצים ממני? אוי, באים עוד. אוי. רגע. די בטוח ששמעתי מישהו? לא בטוח אבל? כן, גם אני שמעתי. איה! אוי, תראה מאיזה מרחק יורים. טוב, תיזהר שלא יפגעו בך עוד. נראה לי בתוך הבית. בוא נלך לדרופ. בוא נדרופ. מי יורד? הפעלתי את הדרופ. היי, יורים עליי? בוא לפה. מה זה? לא יודע, אני יודע שירו בנו משמה. בוא ניקח את הדרופ. תמסור דש לאיתי, יש לך דש. מה יש בדרופ, איתי? לי? הנה, מי כתב את זה? מה עם הדרופ? פותח אותו. יש פה סלר, בוא תשים. יאללה, בוא נשים. יש לי לאנצ'פד אגב, עם קמפפייר. נשאר לך עוד איי! מיניס? יש לי מזל שזה סלר. תביא, אני אחזיר את ה-RPG, תביא. לא בא לי RPG, אני ארוג את עצמי, אני יודע את זה. תביא את אם אני המקץ? אקח את זה, אני ארוג את עצמי. יאללה, זהו. איפה ירו בך? את זה לא או יודע. לא יודע, אחי, אל תשאל. נראה לי הנה, ליד העץ בכיוון נורס איסט. נראה לי? לא בטוח. בוא, עזוב אותם. נלך לשם, יש שם מכונה ללג'נדר. בוא, מה יש שם? הנה הם רצים בכיוון נורס ווסט. הוא ירד למטה. פוסטה, כן. סבבה. יש שם צ'אק, אני ארים אותו. אני ארים. יש גם RPG? לא, מה זה? לא, זה ערך המאפן הזה. זה מליקן. כנראה שהוא נכנס לבוקי שם. וואו, איזה קרב ובנייה אחי יש שם למעלה. וואה, אני מת להפיל את זה. אי אפשר. אפשר עם איזה שתי רוקט. בן אדם. אין שילד אחי, ווייט. פגעתי בו בדי. ווייט אחי, ווייט. איפה הוא הלך? איפה הוא נעלם? הנה הוא. רגע. תעשה לו RPG. תעשה RPG. רגע. הוא יברח. שמו. הוא נפל, יופי. אני פגעתי בו. פגעתי בו 36. שלא יעלה לגובה. ירו בנו עם סנייפר. אומיי. אני צריך להרוג אותו. די לראות בי מהצד אבל, וואי. פורסים. מי זה? מי יורה מהצד? לא יודע, יורים בי מכל מקום. לא יודע מאיפה כבר. הנה שמה. בוא נלך מפה. יש לך לאנצ'פד? יש לי. אפשר לעלות על צריך הרוח ללכת אחי. מפה. לרוח, זה בוא נעשה. יש לך לאנץ'? יש לך זה? מה? עפתי כבר. זה העיף אותי קיבינימט. בוא אליי. אני אנסה להתקדם אליך, אתם תראו בי אנשים נחמדים. אנשים יורים עליהם מההרר, למעלה מעליך. לא רוצה ללחם נגדם עכשיו. אחי, יורים עליי מכל מקום, איפה אתה? אני בא אליך. הכל טוב, אני בא אליך. אבל יש אנשים מעליך בהר. כן, שמתי.
אין לי בכלל זה, ווד. אימא'לה. יש להם דאבל לוי. כן? אומייגאד! אני בא. זה אתה שיורה? one shot, אתה יכול לעשות לו פיקקס אם בא לך. מת. לא, אני צריך... אתה לקח את הלוט ובו. הוא פשוט התחבא פה אחי, שמעתי אותו. איזה קרבות בנייה הולכים כבר. נראה לי יש פה שחקנים יותר טובים. הפעם. כן. אני לא יודע למה אף אחד לא יורה בי, אני סתם רץ. בין כולם, לא אף אחד לא בא יורה. יש להם דאבל לוי. חייב לבנות לי מה. הנשק הזה כתוב לקלוז ריינג'. מה, יש אנשים פה במבנה הזה? אומייגאד. פגעתי בו 29. אתה עדיין עם לאנץ'? כן. בוא נראה. צריך לשים אותו ולעלות להר. כן, בוא נשים אותו, נעלה להר. לא אחי, נו, אנחנו בזון, למה שנעלה להר? לא, אל תבזבז אותו עכשיו. מה למה? ההר בזון, בוא כנס אנחנו לזון, צריכים את נבנה. זה. לא יודע. בוא אליי אחי, נהיה פה, אל תדאג. בוא נשחק הגעתי פלייסמנט רעיון אחי. טוב שנעלה. אבל אחי, יש שאלה- מלא אנשים על ההר, כנס. כל טוב אחי, כל טוב. תקשיב לי מה שאני אומר. הם עם דאבל לוי, תיזהר. שלא יעשו לך. לא, אל תפיק כלם. 14, הוא יורד למטה אחי, הוא לא בזון. אוקיי. 60 HP נשאר? יש לך לייט בולט? כן. זה הקרוסבו. וואי, איזה זון. זה מזל יש לנו. אתה רואה? בוא נעלה טיפה אחורה, קצת טיפה להיי. או. איזה קרבות. 72 הדשוט. אוי. עזוב. מה זה הטרגט הזה? אומי סוכה. בוא קח מדקיט. לא, יש לי עשית שם. צ'אג, יש לי צ'אג. אבל שלא יראו עליי. זה טרגט, עשו לנו. טוב, כן, יש אין לך למה מייגראונד לעשות מפחיד, קיל. אחי. נעשה את זה על פלייסמנט. כן, כן. תיזהר כשאתה מפיק. יש פה לוט. יש פה גם חומרים. בוא איזה תביא לי קצת מזל. בריק. יש פה בריק, יש פה 2 מיניס אם אתה רוצה. כן, בטח. איפה הבריק? בוא. בריק, נראה לי נגמר. היי! זהר, דינמיט. אוקיי, הרגו אותו. דינמיט, עלינו מייק, זה עלינו. יש שם מישהו נראה לי, אחי. אין שם. יש פה... מישהו עוד פה מיניס. מתחתיי, מישהו פה מתחתיי. יש שנייה. יש פה עוד 2 מיניס. הורידו אותו. זה אתה. יש פה ריפט, תרים את הריפט. רגע. אני מחזיק, אל תדאג. וואו, יש פה יותר מדי. אוקיי, שנייה. נשתמש זון. בריפט, לא עכשיו, לזון הבא, רגע. נחכה לזון, נשים אותו. בינתיים נשאר פה. מה? זה באג, זה נראה לי שירו עליך. אוקיי. נשים את קיט. ניקח את ה... תראה, יש פה את ההר ממש קטן, ניקח את זה. שים קמפר.
יופי, האייגראונד שלנו, אנחנו לוקחים אותו ישר. אני יורד דוך למטה. תזהר. בוא נגיע קודם לזון, נבנה שם ואז. יואו, הוא למעלה לואו! כולם לואו! ממש לא. מייק, תיזהר. מייק, תיזהר. הלכתי אחד פה. אלה באייגראונד, אחד פגוע 70. ברח. אין, הוא ברח עם הרוח. יש לך חומרים לבנות? נו, אני מת מהזון. לא, אני בשוק, מי שם לי קיר פה? אחי, מתתי מהזון. מי שם לי פה קירות? אני חייב לרדת. רד, אחי, רד. מה? נו, זה... מה? איזה לאגים. שוט. חייב, לא היו שניים אחרונים. איזה טעות, יאללה, מתתי מהזון, אחי. וואי, איפה דארק היום? מלא זמן לא ראיתי אותו. דארק. כשאני מחוץ לזון, אחי, אני לא מצליח לראות, אחי, מי בונה, הצבע של הזון, כאילו, יותר מדי כחול, אחי, אי אפשר לראות כלום. היה לי מלא לאגים. יאללה, רד יאפ. אני שמתי, כן? אני לא שמתי לב. רציתי כזה לרדת למטה, אבל סגרתי על עצמי. התחלתי לא ליפול. מה העניינים, יאב? הכל טוב, אחי? חברים, לא לשכוח להיכנס להגרלה שיש בערוץ, אתם מוזמנים. לא יודעים לפרסם את ההגרלה. מייק, אמרת שתקרא את הטיפ שתרמתי, בוא נראה, גבי. אני מאוד מקווה שזה מופיע, אחי. אתה משתמש? מייק, אם אני לא אהיה איתך, יש לך עם מי להיות? הכל בסדר, אחי. תגיד לי שאתה לא רוצה, אתה כבר יומיים מראה לי שאתה לא רוצה, אז אל תהיה. לא, זה לא שאני לא רוצה. פשוט עידו ואני כבר קבענו והוא... בסדר, לך איתו, אחי, אתה עושים לי טובה? לך, מה אתה רוצה? הוא אמר לי בבוקר, אתה רוצה לשחק עם פבלו. לא חסר אנשים, אחי, הכל בסדר. לא, סבבה. אז תמצא מישהו. שיהיה לך. אין בעיה. מה השם שלך בלוץ, אחי? אין פול, זה קראתי, מייק דברו, דרוס פייטר, יאלי, כולם בחנו אותו לי מייק, אנונימי, היי מייק, מה קורה? תהיה בלייב. הנה מלא תודה רבה. בוא לאנטד. אני צריך להגיע ל-300 עד 45. אני מת על האנטד, תמיד נוחת שם בטורנירים והכל. הכל טוב, דק. יש את הצום הזה, נכון? איך קוראים לזה? הרמדאן? כן. אני רואה מישהו באוויר, נראה לי הולך לג'אנק. ג'אנק ג'אנקשן. לא, הוא יורד. פאק! פאק. נראה לי אני מת. לא יודע. אבל למה? אבל סימן... אחי, נו. לא. הנה, חשבתי הוא יבוא להרוג אותי ישר. אני הצלחתי להגיד. אבל אנחנו נחתנו פה, לא? למה נחת שם בבתים? כי הוא בא לנחות שם ולא ראיתי שחבר שלו כבר שם. אני פה לבד, אחי. בסדר, אם הייתי נוחת שם ומשיג כבר נשק הוא היה רואה והולך. טוב. היה. תירוצים בעם. מה אתם רוצים? זה תחשוב חכם. איזה לא שם? נחתתי פה לבד, אחי, לבד, אף אחד לא נחת פה. טוב, בסדר, אבל אם חבר שלו שמה, לא היה שמה, אני הייתי נוחת, ואז הוא היה צריך לברוח, או שהוא לא היה מספיק והייתי מוריד לו כבר באוויר. שם צ'ק.
משהו, כשאנחנו בסוף משחק יש הרבה יותר צופים. תמיד זה ככה, בכל לייב. כולם באים לראות את הסוף. לא כלום. מי ענה? איפה טרנזי? אתם באים אלינו? הם פה, מייק הם לידי. מייק הם עליי. סבבה. אחד פוגע 30. היי, איך עליך? איך? הם באו מחוץ לאנטד כזה, נוק. מהקצוות של המפה. נוק, נוק, אחד בנוק. אחד פגוע. קיבל 2 פולט דמג' הוא ירד למטה. וואן שוט. אני רע. איך נוק? אני רוקד, רגע. מייק, זה שתיהם לא. מה? זה מישהו אחר. מה זאת אומרת מישהו אחר? אני הורדתי אחד לנוק, לא קיבלתי את הקיל. לא הבנתי מה... אחי, זה היה אמרת בנוק, ש- ואני הורדתי אחד לנוק, מה יש לך? הורדת אחד לנוק והיה פה עוד? הנה, ענקתי אותם, הוא מחיה אותו פה. יש עוד אחד. יש להם שילדים, משהו? אין להם כלום, אחי. מוזר. לא יודע. עם מי אני עושה? מה, טרנזי? מה, טורניר? עם אף אחד, אחי, אין לי מישהו שיעשה. אני צריך... עשה עוד אחד. תביא לי מיני אחד. אמור להיות עוד בן אדם, אחי. הם פשוט אחד פרץ אותך ושתיים פרצו אותי. הורדתי אחד מהם לנוק עם סנייפ שירה עליי מהבק, ואז באתי לעזור לך. גם אותי פרצו 2, אני הרגתי מישהו. אתה הרגת מישהו? סבבה. אז איך הוא היה בנוק כשאני הורדתי את האחרון? מה פתאום, אחי? זה היו 4 שחקנים. אחי, אני עם 3 קילים. אני עם אחד. איך? אז איך האחרון הורדתי אותו לנוק? זה שהיה שם. כי היו 4 שחקנים. אתה הורדת לנוק למישהו? ואז הורדנו פה 2? לא. תקשיב. מה? אני הייתי שם. אוקיי. כשאמרת שמישהו עליך אני רצתי, מישהו הראה עליי מהבק שלי. צלפתי בו, ירד לנוק. באתי לעזור לך. זה שהיה עליך, הורדתי אותו לא, לנוק. היו עליי 2, זה היה דו אחר. איך? תראה, פה היו דו, ושם היו דו. אוקיי? אחי, האחרון אני הרגתי אותו, היה בנוק. אצלך, כאילו, לא בפייט שלי. אחרי זה הלכתי להוא לסיים את ההוא שהיה לא. בנוק, ואז מסתבר נו, שחבר שלו יושב אני- מחיה אני- אותו. נו. נו, אז מה הבעיה? מה הבעיה? עזוב, לא רוצה. אני לא יודע מה יש לך, אחי. תסבירו למייק, מה יש לך? אחי, אתה מה יש לך? מה? אני לא יודע. פבלו, אני יודע איך... הנה, אני אסביר לך מה קרה. אתה הורדת לנוק מישהו בבק, ואז באת אליי לעזור לי כי היה עליי דו. זה הורדנו את שהיה עליך, הדרסים. הורדתי אותו לנוק. לא, זה שהיה עליך שבאתי לעזור לך, הוא ירד לנוק. לא, תראה בריפליי, שתיהם היו חיים. אז כנראה ש... לא. אני לא מבין. תעזוב אותי. לא יודע. אני הורדתי אחד לנוק, באתי לעזרתי לך, זה שהיה עליך, הורדתי אותו לנוק, חזרתי, וכדי לסיים את ההוא, ואז אני רואה את חבר שלו עליו, כאילו מחיה אותו. צלפתי בו, הרגתי את שניהם. אז היו 5 שחקנים? לא יודע. ואז אחרי זה קיבלתי את הקיל איפה זה שהיה עליך. לא, מה זה נדפק לו מהזון. יש לנו את הרחפן הזה. יש פה אנשים. אומייגאד, עכשיו בכלל נדפקנו. איפה שלא הם? יבואו לתוך הבית. הצילו! אני צריך עזרה, הרגתי אחד מהם. איפה חבר שלו? לא יודע. אולי נטש אותו, עזוב, בוא לזון. רגע. למה צעקת ככה? לא הבנתי. עשה לי התקף לב, אחי, הוא התחבא בתוך הבית. נו, מה הבעיה? הוא הביא לי את הצורה. בוא מהר.
כן, בוא, אני אפיל לך פה... יש לך פה אני מיניז, אפיל יש לך פה הכל, לא הרמת כלום, מה יש לך? הפלתי לך פה 4 בנדג' שיהיה לך. לא יעזור, אין לי מקום להרים אותו. אתה חייב, תפיל סנייפר, או SMG, אתה לא צריך SMG. אם לא, אתה לא תגיע לזה. אני אשים לנו פה לאנצ'פד. להגיד את האמת, ככל שאני בעצם לא צופה צריך. יותר באייל רז, אני לומד להעריך אותו יותר. למה? אייל רז גבר, אחלה בן אדם. איפה שמת לאנצ'פד? לא שמתי, לא צריך. שים בנדג' ותעלה על הרוח. לראות אותו מתפנק עם צ'אג. כמה הם יצטרכו ככה. ממך. איך נכנסתם פה שתינו? זון הבא, עוד דקה. גם רחוק. בסדר, יש את הרוח. יש מעלינו. נראה לי. בוא לזון. מה אני ש... מה אני מרגיש כאילו אני שומע משחק או עוד לייב של מישהו. יש שם דרופ והם נלחמים ליד הדרופ. רוצה לקחת אותו? אני אקח אותו. יש פה מישהו. אומייגאד, שתיהם עליי. מה, הם שתיהם למעלה, לא עליך, שתיהם למעלה. נו, אני גם הייתי פה. מה אתה רוצה? היה, הוא בפנים, אחי. אחד בנוק, הוא מכריע את חבר שלו. מעליי. על הגופה שלי, הנה. תן לו. קח את הכרטיס, קח נראה לי את אני בורח הריב, עם לך ריף, תחיה אתה אותי. יודע? טריפט, מהר. פורצים אותך. פאטל. או בסלטי אני ספרינג. לא יודע מה אני... אין, הם עוקבים אחריי? לא. לך לסלטי ספרינג, אחי. איך פאטל גם? פאטל, יש אנשים, אחי. גם בסולטי, ירו בי משם. כן? יאללה, בהצלחה. אומייגאד, אלה עם הרוח, שלא יראו אותי פתאום. לא. לא צריך. תהיה מאחורי האוטובוס. שימו לב אליי. הם נראה לי ראו אותי, אתה יודע? לך, אחי. זה נחמד, עשו שאפשר לבנות ריבוע ככה. תביא לי מיניס וביג. לא, מיניס רק. תמיד שאתה בביג. טוב, דוד, איך אני אביא לו עכשיו? רגע, להביא לך כאילו גם את הביג? לא, תשתה אתה תביא. אבל אני חייב נשק. נשק. זניות, תביא לי 100. אני אבדוק, בטח יש פה משהו. אם לא הייתי צריך לברוח משם, הייתי אוסף לך גם איזה נשק. אין פה משהו? לא. בוא קח את זה בינתיים. בן אדם פה. 2 עליי. נו. זוז. תחצוף אותה מייק, עושה להם פיקקס. הנה עליי. בידינה חוי סוקה. אומייגאד, איזה שוטגן. לא.
איו. נשרוד את זה. נשרוד את זה. אני מאמין בזה. מה זה? מאיפה הוא בא? קלט עומק, תן לו! אחי, למה ירית כדור אחד והפסקת לירות? טעות. היית מביא לו טקטיקה לראש והיית הורג אותו. כן, כן, אני יודע. כולם משתמשים, אני שמתי לב, כולם שמים אותו סקין, אחי, ביחד, שניהם. ריפ. עם 64 כמה אתה? 271 חזרת לזה. מייק, אתה רוצה שאני אהיה איתך בוורד קאפ? לא, לא, אחי, לא, לא. ווילדרץ', בחיים לא שיחקנו. איך אתה רוצה להיות איתי בוורד קאפ? איך? קצת היגיון, חברים יקרים, קצת היגיון. זה וורד קאפ, זה על כסף, זה טורניר, אנחנו צריכים להיות... כאילו, התאמנו ביחד, שיחקנו ביחד. לא, ככה סתם להביא אנשים, אחי, מה... נו. מה צריך לעשות? כן, דוד סתם, נהנית, אחי? זה בס, עד שהיה שרתים, אני הלכתי לישון. כן, אבל לא נהניתי בשרתים, סתם לקחתי הפסקה. זה בלוק. ינחתו שם מלא אנשים, אחי. אז... טוב, אבל בוא נלך. אני מאתגר אותך על $100. למה, אחי? $200. 100 זה לא מספיק. תאתגר אותי. עזוב את מייק. מה אתה מאתגר את מייק? מה מייק זה? יקרא אותך, בוא מולי. רגע, אבל מה האתגר? אני רואה פה דו. לא, יודע מה רגע, האתגר, אל 1, תשאל אותי. 3. 2 דוז. בוא איתי לבית. אני לוקח את הטקטיקה מפה. הוא נחת שם. לא, הוא לא נחת. בוא אליי. תהיה קרוב, תנסה לבוא אליי. קרוב. סיבה יש פה 2. מייגד, נשק. רגע, אחי, רגע, כפרה. נלחמים שם. הוא נחמד לי להצטרף. אין לי עדיין נשק, אז תיזהר. תנסה לבוא אליי. איזה יופי. אחלה טבע שבעולם. צריך טקטיקל אחד. וואו, 1 HP הבן אדם. קלי. בוא זריז, הוא 1 HP אחי. אם אתה עובר את זה תיזהר, אני עוד שנייה בא אליך. תתחיל לי טקטיקל אחד. יפה. רק אחד, יש עוד אחד למטה? הנה. פגוע 44 שילד. איפה הוא? בפנים, בחוץ. לידך, הוא למטה. עם 2. נו! אני לא סובל את הפיסטול הזה. 3 קילים. אני הייתי המגן שלך. לא! תביא לי טקטיקל. תראו אותו. זה אבל טקטיקה. יש לך מיני אחד? חכה לי, אני שם בנדג' עם סלרפ במיניס. איי. תן לי שנייה.
יש פה יותר מדו, אחי. אני בא. הם מעצבנים עכשיו באייגראונד, הם יישארו שם גם. סוף כמה שאתה יכול. אני רוצה לחצוב את המזרקה הם הזאת. זורקים עליי את הסטינקי בום. פגע בי 10, איך? לא, אתה רחוק ממני, אחי. לא, אני לקחתי אייגראונד. לא משנה, נפלתי. פגעו 20, הוא לבן. הוא ווייט, אחד מהם ווייט. מה? אין, זה לא טוב למרחב. אחד נוק. לא, עוד לא. הוא ממש טוב, הוא 20 HP, אחי. אחד נוק. למה? השני ווייט. איה! זה אתה. מתאים. תן לי כדורים, אין לי כדורים, אחי, אני 4 כדורים. בוא, אני אביא לך, מה אתה צריך? חוץ מ-SMG, מה אתה צריך? כדורים ליד. טוב, בוא, תחצב איתי את המשחקה הזאת, זה מלא בריק. אבל על מי הם ירו מקודם? אני כבר חץ, אני כבר פוד. אנחנו קובעים בזון. לקחת את התיבה הזה, בפנים? הלג'נדרי? כן. קיבלתי מיניז ואת הער החדש. SMG הזה. יש שם עוד משהו, אבל לא זוכר מה. יימח שמכם, הרגתם אותנו? זה ישראלים. תגיד לי, אתה אמיתי? אתה עומד ככה באופן מכוון על בן אדם אחד? מה איתי כאילו מהצד? זה מה שיש לי להגיד לכם. אתם גרועים. לא. סתם, תשתפרו, אתם אחלה שחקנים, לא. אנחנו סתם מזל הרגים לכם. אני עם 3 מיניס ו2 בנדג'. שתי מינוס, תביא את המינוס. יש פה איזה סנייפר, יש לי סלוט פנוי. יש לי סנייפר, אני מחזיק. צריך סנייפר. המים פשוט באוויר. הסנייפר לקחתי מהם, לא היה לי. אם היה לי הייתי צולב בהם. זה הכל לוטית פה. אוקיי, יאללה בוא נלך מפה. יש פה דם גם. היה לי מלא מיסים בכם גם. לא יודע איך פספסתי את כל זה. יש לי... חוצה ברזל. בוא אליי. יופי, יש פה ביג שיט, אני אקח. ואני עובד יותר מהר מהמודים שבא אליי ואני באמצע המשחק. מייק, מה קורה? מה עם הגב? בסדר. יש קצת שיפור היום, אבל עדיין. היי! שמע, יא טמבל, תרגיע דיבור. יש אנשים עליי, היי! זה היה. תבנה, אני עוד שני אצלך. אלכס, שחקן למה אתה מפחד ממני, פבלו? למה, אחי? למה אתה בסוף העולם? למה?
מבסוט עכשיו? מטסי, מזל חרא יש לנו. מה, אתה לא תהרוג אותם בחיים, אחי. למה לא? תראה איזה טובים הם. למה לא? איה! סליחה. מה? הם באו מחוץ לזון, לא יודע איפה הם היו. לאן? אל תרד. נשבע שהשוטגן הזה, אם היה לי אותו, היה מקבל עכשיו איזה 100. הם סתם בוטים, אבל אני לא יודע מה יש לי. הייתי אחי, עושה לו... שניהם פרצו אותי באייגראונד, אחי, קיבלתי לאיזה מתחן, לא היה לי שילד. לא. זה טיפש אני. הייתי צריך לתת להם רק סנייפ, רק שוטגנים. לא SMG וזה. אין לי מה להגיד. ווילדרג' בטח זה ילד קטן. כן, לא נורא, אבל אל תתרחק, פבלו, כפרה עליך, אחי. אתה יודע, אנשים, אחי, מפתיעים, אחי, תוך שנייה הם לידך. עם שתיים עליי, אחי, וחנקו אותי, אחד יורה, אחד בונה, אחד יורה. לא הספקתי, אחי. אתה יודע כמה בניתי, בזבזתי, אחי, 500 ווד, והתחלתי עם המטר. ראיתי את כל הבנייה שם. בניתי כמו משוגע, אחי. לא יכולתי לעלות לגובה. למרות שהם היו... אני לא לוקח יותר נראה לי טקטיקל, הם היו גרועים. אם היה לי את השוטגן החדש, כשנכנסת בפנים, אני לא יודע איך לא הרגת אותו, אחי. אני לא יודע, הורדתי לו 150. אם היה לי את השוטגן החדש, הוא היה מקבל הרבה יותר. לא יודע, צריך לראות עם נשק רגיל. אתה יודע, אני אומר לך. שחקן אנשי בדיוויז'ן 7? לא, אחי. עוד לא. אבל יש לו עוד משתמש, הוא כן בדיוויז'ן 7. אני במשתמש אחר בדיוויז'ן 7. פבלו, תפסיק להתרחק ממני. אני אביא לך סטירה. בסדר, סליחה. פאטל. לא פאטל. לא. איפה? בוא לפה, בוא. אני מפחד מפאטל, יש לי סיוטים. היי. מה שהולך. שמעתם את הדליק? באמת יש שחקנים המשחקים האלה הם מעצבנים. שחקנים דיוויז'ן 6 או 7. 7, רועי. מאלה 300-400 נקודות, אחי. כן. מייק, אתה לא רואה שחקן טוב בארץ שמכירים שהוא יבוא ויכתוב אני שחקן פסיכופת בצ'אט ויכתוב על עצמו דברים. לא נראה לי שאני אגיע, אחי. רק ילדים קטנים כאלה. אולי נלך לתחנת דלק? פבלו? תחנת דלק, איפה זה? מישהו נוחץ? אתה... סבבה. יחידה טובה לשם. נחתו שם 2. אנחנו יכולים כאילו לקחת 4. נקודות עלו. 4 נחתו שם? לא, 6 אפילו. רק אל תיתן לו טיימאוט. מייק המלך, מה קורה? שלום רון. כן, נת אלפסי. יש לך איזה היה בשבילי? כן, יש פה AK. לא. מצטער. אלק כותב לווילדרג' ילד בן 4. שלח את השם שלך, ילד בן 4, שלח.
ביי, צ'יזי מן. יש פרקטיקל. אתה רוצה? אני חושב שנתקדם לעיר, לשם אחי מהצד, או שנעלה להר, למעלה נביא להם טאפים. לא יודע. יש להם לוט הרבה יותר טוב משלנו, בטוח. למה אחי, אני עם סקאר, מסוכן. וטקטיקל ו-SMG. אבל בטח יש להם מילים ובניות והכל, הדו ששרד שם. נו, גם לי יש לי בנים, על 600 בניות כמעט. זה שאתה לא חוצב, זה לא אומר שאין לך אני בניות. לא יודע אם לקחת את הסיכון. אבל יש לי בניות, יש לי נראה לי יותר ממך. כן. לא שווה לקחת את הסיכון, בוא נתקדם לפאטה. רק תתרחק, אני חוצב על הדרך, שיהיה לי מלא בניות. למה אתה עומד במקום, פבלו? למה אתה עומד במקום? לא יודע, לא הייתה סיבה. אין לי מה להגיד, אין לי מילים, no comments. אני בהלם מול רד שהוא בן 16 והוא מדבר ככה. עזוב את הצ'אט, תתרכז במשחק. יש פה מלא בריק. איך עושים מנסונים בצבע של הנשק יהיה על הרצפה? אולי בהגדרות אחי? אין לי מושג. חמש מאות, 300, 400. 250, 500, 250. מה איפה אתה רוצה לבדוק? חמש מאות, 400. בוא אליי. אני רוצה לאסוף לוט. אין לי לוט. נו, אז פה, תביא לוט מפה אחי, אולי יש פה... לא נראה לי, לא נחתו בלוט, בפאטל. אני רואה שלא עשו פה לוט. הזון יחנוק אותנו עכשיו. יאללה, הכל בסדר, אנחנו קובעים לזון. כן, פה לוט. וואי, תיזהר שלא יבואו לך עכשיו מהמקום הזה. לא בא לי שיקרה עוד פעם מה שקרה. אין ספק שאנשים יבואו מהבק. יש פה עיר כחול אם אתה רוצה. בדקת את המכונה? לא בדקתי. אין. קח את העיר הכחול אחי. סימנתי אותו, בוא אליי. לא, אני לא הולך לשם, אין לי כוח. מה? זה פה, מה בסדר, יש אני לך? מאיר ירוק, אני אסתדר. זון. נראה לי שמעתי אנשים. זון אחי, רוץ. כן, יש את הרוח הזאת. יש פה לאנצ'פד. אנשים מעלינו. בסדר, מה יפרצו? פגוע, לייזר. אין לו שילד. אם היית יורה, היינו מורדים לנופ נראה לי.
תפורות. יש אנשים עם קרב? נלחמים פה למטה? אני יורד לפה, לבית, יש פה לוט. אני פותח את התיבה ואני בא. פתאום באים לך מאחורה, אני אהיה בשוק. נוק? אני בא. נמשיך לרסס שלא ירימו. פגוע אז 50? מה עושה? אני לא פגוע פוגע גם. 22? נשמע מה זה הבלום הזה? אין לו בלום בכלל, הוא פוגע כל דבר. one shot. גם השני מת? כן. ההוא נראה לי עמד במקום וקרס לו. יש מצב. לא, עכשיו הוא זז אבל. יש פה ריפט. אני אקח, יש לי מקום. רגע, אני אקח טקטיקל אפור גם. טוב, יאללה. בוא נעוף. אני פותח פה תיבה. אני חייב איזה היל, משהו אחר שיהיה לי. או ביג שיט, יופי. מה יתחכה לי? מייק, אתה קצת רחוק ממני. האדם עומד במקום, עוד שנייה אני צולב בו. בא לעזור לי? כן. די! שמע, יש לאדם בן אדם, יורים בי. וואו, אין לי מה לומר, בן. אולי, מייק, התחלה. טוב שאתה מדבר! אני כוח בבלו. מה יש לי? אני חסמתי אותו מלמעלה, שלא ייכנס אלינו למעלה. איך הוא נכנס? ההוא למטה היה לואו. מתים לבוטים. טוב, ילך טוב. אני מקווה. איך הוא הרג אותך? הוא... נו, אני באתי להרוג את זה שעשית אותו לואו, ואז איכשהו נתן לי 100 דרך בנייה, אני לא יודע איך הוא פגע בי. הוא נכנס בפנים, לא אחד טראפ? ואז הוא פרץ והורדתי לו 140. אני חסמתי אותו, הוא בא לנו מלמעלה, חסמתי אותו אחי, חסמתי אותו. כי הוא צריך להיכנס איכשהו, הורדתי לו 140 כשהוא נכנס. מייק, תקרא צ'אט בסוף המשחק, אתה לא מרוכז, חבל. כן, מייק לא נורא ג'י אחי מרטין. שלום אדר, דה קינג, שלום אחי, אלף. יודע מה זורם איתך, אל תריב איתי בדיסקו, תגיד איפה אני בא. די לריב חבר'ה ילדים קטנים, באמת. צהריים טובים, זמס. רוצה פרדייס? בוא. אנחנו
הולך להיות שם מלא אנשים, כן? אני רוצה קילים. רוצה קילים. מה העניינים? פולו פה. מה איתך אחי? הכל טוב? דווקא פרדייס רק 2 נחתו אחי. אז תנחת לידי. אני הולך פה. בבניין למעלה. סבבה. נחת על סלרפ שם. וטבע. נראה לי שניהם בבניין. לא יודע, אני לא ראיתי את השני, ראיתי רק אחד מהם. תחצוב כמה שאתה יכול. יש לי ביג שילד אבל אני מחכה למינוס. כפר לך אחי, אתה בן 1676, מה יש לריב איתך? אתה לא מתקדם אליהם, נכון? הם פה. מייק. אני בא. לא פורצתי ככה, אין לי כוח לקרב בנייה. אני שם משהו. רוצה שיבול. רגע, אל תירה. אחד פגוע 22. אומייגאד, המשחק הזה כזה שבור, באמת. זה אחד נוק. סיימתי. כן, אחד נוק. אבל אתה יכול להרוג אותו. אל תכנס איתו לזה. היי! אחי, טקטיקל, אין לי טקטיקל, אין לי אחי, אני יורה עליו עם הנשק הזה מוריד לו 23, נו באמת. הם פרצו אותי ישר כמו לא יודע. אחי, עוד שנייה, אם לא היית יורה עליהם, הייתי צולב במישהו. הם עמדו שניים אחי, למעלה. הם ראו אותי, כאילו, לפני שהייתי בו. אני לא שמתי לב, הלכתי לשם, ואז זהו, הוא שם לב אליי, אחי, בנה, הנשקים שיש לי, יש לי AK, והנשק הזה של החדש, וסנייפר. הנשקים האלה, אני לא יכול להילחם איתם מקרוב, אחי. אי אפשר. בוא נעשה פלייסמנט. אין, אני חושב אם יש לי נשקים כאלה, אחי, אני אתרחק מהבילד פייט, אחי, אני אלך הכי רחוק שאפשר. אני אנסה מרחוק, אחי. אין מצב שאני אכנס איתם מבן אדם שקופץ, אחי, ובונה עליך ועם טקטיקה, יורה, בונה. אני לא יכול לעשות לו כלום. כן, הנשק החדש הוא טוב למרחקים. או שאתה ממש כאילו, אתה פורץ מישהו ואתה ממש קלוז ריינג' אליו, במרחק של מטר לפחות, אתה נותן לו צרור, כן. אבל ככה לבילד פייט, אי אפשר, אני מוריד לו 24.
מביא לי שתי טקטיקל אחד, מוריד לי 100. הוא סיים אותך, לקח את ה-HP שלך ועלה למעלה. מה איתך ביל דביל? שלום יח. מייק תקפוץ. איפה אתה הולך? בוא לאן. המקומות המזדיינים שלך. אל אחי, תדבר עכשיו עליה ככה. תראה, עכשיו תראה. גם ינחיתו פה אנשים, גם נדפק מחוץ לזון. מי ינחת פה? מה, מקודם נחתו פה 6 אחי. אני רואה את דוב הנה, ונראה לי בבקשה, שהם תראה. הולכים... 2, 4. בעזרת השם הם הולכים לג'אן. לא, הם לא הולכים לג'אן. הוא כבר נחת בג'אנק. תנסה לפה, בסטלות. אני הולך לבתים אחי. שם 2 עליך. מה, אני מ-SMG אחי. זה? סקוף בים. טוב, שיהיה פה משהו. איך... מה זה המזל החרא הזה? האמת שיש פה יותר נשקים בדרך כלל. זה גרוע. טוב, אתה רוצה? נמשיך לעשות לוט? ככה? לך. כמה נקודות אני? רשום לך מצד שמאל למטה אחי, 262. מה אומר על קובי, מרים עם מייק? מי זה? באירוויזיון? לא נראה לי יש פה תיבות בכלל. יש פה... כן. אחד הלוט, עם לוט כזה אנחנו לא נשרוד שום מקום אחי. בסדר, לאט לאט, עושים לוט. תביא לי כדורים. למה? היה. בואו עכשיו נעשה לוט על הרחפן הזה. מה שהולך בפלאזנט, אל תשמע. בוא אליי. רגע, אני יכול פטריות. עוד פעם הוא מתרחק ממני. איך כבר היו פה? אתה פתחת את זה בא למטה? כן. היו כבר למעלה.
צודק. נראה לי נלך לאצטדיון. יש מצב של אס שם. מייק נראה לי לא עשו פה לוט. איפה? מה עשו, נו? נלך לזון. רגע. אני צריך להגיע לרחפן הזה עכשיו. הנשקים שלי בצבע אפור. מייק המלך שלום אליי היא אזולאי. מה העניינים אחי? לך תחפש שטגן לפני הזון, פה לא למה עשו זה לו. בעייתי אחר כך. כן, הנה מצאתי טקטיקל. איך לא אחי? כל הבניות לא עשו לא. לא יודע מה, ראיתי פה כמה דברים למעלה טובים. הנה שמו ריפט חשבתי עכשיו, מפה שמו ריפט, הנה. אתה לא תגיע. טוב. לא הגעתי. יש פה איזה עוד גיל. מיני. נערים, איזה בזבוז של זה? צריך כדורים? סנייפר? כן, תביא לי. איפה זרקת? איפה זרקת את הכדור? יש באוויר. פגעתי בו 60. מייק זה נשק חרא. לא, אני אשתמש בו כ-SMG אחי, כל טוב. אני אוהב אותו. הוא טוב לקרוב כזה. ממש. כן, לקרוב הוא ממש מהיר. ביג. נלחמים פה מחוץ לזון? איזה זון רחוק. הנה. מה זה? פגוע 67? אוי, יש פה עוד בי. איזה פיצוצים האלה? תעשה סתם. תפיל אותו אחי, תפיל אותו. בוא יש לו למטה עם הקרוסבו. אני על חבר שלו. למטה? פגוע 60. שניהם עליך. נוק. מתים. סוף סוף לוט. צריך כדורים למשהו? צריך כן לאייר. כך. לאייר. שוטגן. סנייפר. זה שירד למעלה נחת עליך הוא ממש לא היה. בזמן שהוא ירד למטה קיבל 60. שיל. יאללה זון. יאללה בנוף, לזון, מהר. יש לי לאנצ'פד אם צריך. יש פה את הלוחות האלה, לא, זה... לא, אנחנו לא נגיע. בכיוון. בוא נלך לפה ונגיע בזמן. צריך לשים אותו. בוא נרוץ בינתיים.
הגב שלי. אני מת שהכיסא שלי כבר יגיע, של הדיקס רייסר. כמה קנית? את הדגם הכי כאילו... את הדגם הכי זול? הכי זול, 1300. לי ב-1300. אחלה כיסא. את הכיסא של ה3,000, אבל לא עכשיו. 3,000? מה אתה מגזים? מה? מה צריך את זה? כיסא, מה למה צריך את זה? כל היום אני יושב על כיסא זה הכי הרבה, מה? לא נוח לך עם הכיסא שלך עכשיו? וואלה, יש לי אותו כבר שנתיים, זהו נראה לי. אני קונה את של 1300, כבר השקתי עליו לחבר שלי, יש אותו, הוא ממש נוח. גם שלי נוח, אבל... גם לא, אין לי למה להוציא כל כך הרבה כסף על כיסא. לא, כמובן. יש אנשים בדסטי אגב, כן? הלייב עד לטורניר? לא, מה פתאום אחי? נחזור בטורניר. אני רוצה גם לנוח לפני הטורניר. מה שעכשיו 4:30? כן. וואו. טורניר עוד 3 שעות. עוד 40 פאק נקודות. game, man. למה אתה לא רואה עליו אחי? לא ראיתי אותו. הנה. פגוע 46. בוא אליי. רוצה לעשות להם W? סבבה. אחד למטה פגוע 30. אחד מהם מתחתיך, לא? אחד קיבל שטגן של החיים. וואו, בוא. הוא one shot. זה שפה. אחד בלוק למעלה. מרח? הנה. בוא. מת. תודה. שנייה, יש לי תרומה. יש איזה יער טוב למטה? לא יודע. למטה אין כלום, אולי בעלות שלו. לא משנה, טוב. שנייה נקרא את התרומה. יש לנו תרומה של $2 מהדשוט. היי אחי, יש לי שאלה חשובה, מי לפי דעתך השחקן הכי טוב בחול ומי השחקן הכי טוב בארץ? תודה על התרומה של $2 אחי. לא יודע אחי, לא יודע מה להגיד לך באמת, כי כל אחד טוב במשהו אחר, אין דבר כזה בשחקן טוב בהכל, יש אחד טוב באדיטים, יש אחד טוב בבילדים, יש אחד טוב באיים. לדעתי מונגרל, איך שכולם אומרים, למרות שאני לא צופה בו, בארץ... מונגרל מטורף. כן, בארץ, השחקן הכי טוב זה או סומין או דנדן. לא, פרינס. לא אחי, מה פתאום? מה? בטח שכן. מה פתאום אחי, מה יש לך? לפי דעתי פרינס. אחי, פרינס טוב בטורנירים יש פה אנשים. יש פה אנשים. פרינס פרינס טוב בטורנירים אחי, להביא נקודות וזה, אבל... סומין מטורף אחי, מה יש לך? בוא אליי, נסו, תרתי לי. יש פה גם אנשים. אני יכול לעשות heavy סנייפ פה, איפה שיש את המדורה, ואתה יכול לרסס אותו. פה לגובה. לא מקשיב, אני מדבר לקיר. לא, אבל יראו לך מאוד מקומות. אחד מהם פגוע 90. אחד פגוע 90. פגעתי בו 50.
עכשיו לא תסלפו בנו. אני חייב קצת ווד אחי. בוא ניקח את הדבר הזה ונעוף למקום מזון. יש פה דרופ אחי, אפשר לנחות על הדרופ אם את רוצה. יש שמה. שתי דרופים אחי, אחד ליד השני. יש שמה אנשים. יראו בנו מכל מקום. עזוב. בוא לפה כזה. אני בא פה אחי, לא בניתי. איה. איה. איך זה לא פגע? אני בהלם. הנה בזמן. תשמע, אם אתה תעשה לי אדיט פה חלום בצד הזה, כשאני אגיד לך מתי, אני יכול לצלוף במישהו. יש פה 3 מין. אוקיי, עפתי מפה. אני לא מקשיב. מה היה בדרופ? לא היה בו כלום. חוץ מ3 מינים. אני מדבר אליך אחי, אתה איתי? כן. לא, אתה לא. כן. אני בינתיים 5, אני אגיד לך לעשות אדיט, אתה תעשה. רגע, בוא נראה. לא, אין פה אף אחד. נראה פה למעלה. לחצוב. הם רצים בחוץ לזון אחי. ווייט. עוד אחד פה עליי. לידינו רוצים. פגעתי פה 50. בוא לזון. אומייגאי, זה לזר, קיבלתי. לשים לאנץ'? אתה רוצה לשים לאנץ' לעוף מפה לגובה? רגע אחי. הם אלה תקועים מחוץ לזון, כן? לא, הם לא מחוץ לזה. נראה לי בפנים. יש את האלה לידינו, תעשה להם שחרר, תעזוב. נוק! יופי. מייק, יש היום תחרות? כן. נראה לי אני אקח שדו בומב. צריכים לעשות רוטציה. אני שומע אנשים. אני רואה אותו למעלה, מכוונים אלינו שם. תן לי לצלות בו. אני אעשה לך אדיט של שורה למעלה אם הוא עושה פיק. פגוע 150. כן. טוב, בוא נלך לזון. בוא. נו, איזה לאגים. לא, אני תפסתי את האדיט. על מי אתה יורה, אחי? בוא אליי. לא, אלה למעלה. קרובים רצח, אני פה בזון כבר. בצורה. תבנה. לא. בואו נעוד מקומות פתאום. אני מכוון על אלה של למעלה, אחי, הם לא בזון. אני בונה לדרופ. מייק יש לה דידור. אתה יכול לבוא. למה הלכת? עושה לי... אל תפרוץ, בואו לא נלחם בהם. אני אקח את הפלייסמנט. אתה פשוט תשאר פה. יש! כל הדרופ נפל אליי. יש לך מקום לצ'אק-ג'אג או מדקיט? לא. אבל אני יכול לשתות את הצ'אג, אחי, לעשות פול לזה. אז קח את הצ'אג. קח אותו, שים אותו. מה זה, איזה נשק זה למעלה? לג'נדרי החדש. יש לי 2 לאנץ' פד, אם צריך. טוב. אין לי בכלל לבריק, אחי. 0. אוקיי, גם לי אין. אני כלום בריק. יש לי אף אחד. טוב, מה אומר? לאנצ'פד? יש. כן, עוד בוא מעט. נתחיל לרוץ. אוקיי. הופה, אני שומע מאחורינו כבר. ממש קרובים אלינו. זה מסוכן ככה.
כל טוב, כל טוב, כל טוב. בוא לבית, בוא לתוך הבית. יש אנשים בבית כבר. בוא. מייק בוא. ידינו. היי, למעלה, תאר. בסדר, בוא לפה, עשיתי טרטלים כבר. תלידי. גם מוכן ללאנץ' בדחי. זהו, אני אשים לאנץ'. בוא אליי. בוא. אומי, בוא, אני אשים עוד אחד, הזדיע על העץ, אחי. לא צריך. בינתיים. בואו נעשה את האונה הזה. אומייגאד. בוא לי מלמעלה, אחי. תעשה, תטפל אותי למטה. טוב, זריז. מאחורי יש? אני לא יודע. תצא. מייק. טוב. above you bitch. אני אנצח את זה. חשבתי שהוא בפנים. שהוא עשה אדיט, יצא. יש לך עוד משהו, לא? מה זה הלוט הזה? כל האנשים שהרגנו, זה מה שאתה מחזיק? לא! עם שתיים. לא ראיתי שהוא מעליי. עם שתיים, אחד מעליך, אחד למטה. כמה HP? זה למטה היה ממש טוב, אחי. היה לו 11 HP. כן, 10 HP. בסדר, מה קורה? בסדר. הלכו איתו למטה איפשהו. יפ. זהו, רק אתה 270. ממשיך או הולך לנוח? אני אלך לנוח. חברים, מה אתם אומרים? אני אלך לנוח, להישאר, מה אתם רוצים? אני חייב לנוח לפני הטורניר, לא? זהו, חסר לי רק עוד 27 נקודות. GG חברים. רק יש שם היום תחרות? כן, בשעה 7 עד שעה 10, טורניר של דו. בשעה 7, חבר'ה, אתם יכולים להיכנס ולבדוק את זה באיבנט. אתה רוצה להמשיך? מייק, בוא קרב בבנייה? לא אחי, תודה. רוצה להמשיך? לא, אני רוצה ללכת לנוח. יאללה חברים, אני הולך לנוח, אני עוזר יותר מאוחר, מה זה כאילו בעוד שעתיים וחצי בערך. יאללה, ביי. שיהיה בהצלחה לכולם בטורניר. אני לא יודע עם מי לשחק אבל. טוב, נראה. יאללה, ביי, מייק. ביי אחי. ביי פיימפול. פיימפול, אתה לא משחק בטורניר או שאתה עדיין לא 300 נקודות? ביי פיימפול. לכם ושלכם המשך יום טוב, אוהב אתכם, תודה שהייתם פה. מייק, אתה מסטרים את הטורניר? כן. ראית לך וואטס? ווידס, אני עارف. מכירים את האלה מנוחה נעימה מייק, תודה רבה. יאללה חברים, נתראה בשעה 7, ביי לכולם. הראש מתפוצץ.
הגב כואב. שלי שולים. יאללה חברים, ביי.